אני מקווה יותר טוב. כאשר חוגג אדם, אני מבקש שקט, רבותיי. כאשר חוגג אדם יום הולדת, מאחלים לו עד 120. לי לא ידוע על אדם שזכה להגיע לגיל מופלג זה, אבל המשמעות המעשית של איחול זה היא שיזכה לאריכות ימים. אבי מורי, דוקטור אבא חימאיר, זכרו לברכה, לא זכה לאריכות ימים. בן 65 בלבד היה בפטירתו בשנת 1962, אבל זכה לאריכות מעשים ולהשאיר אחריו מורשת הגותית חשובה. אין זה מקרה על כן שאנו חוזרים ומעלים את זכרו, ולא רק בחוג המשפחה. אילו היה בריא, אילו לא היה חלש פיזית, אלמלא עבר את התלאות שהיו מנת חלקו, ובראשן עלילת הדם הנוראה שהטיחו בו ובתנועתו יריבים פוליטיים בשנות ה-30, ללא ספק היו שנות חייו רבות יותר מ-65. ובכל זאת, הנה היום, כשהוא כבר 55 שנה בין שוכני אפר, אנו מציינים את הגיל המופלג הזה 120 שנה, יום הולדתו על פי הלוח הלועזי, כאשר לפי הלוח העברי התאריך הוא זין בחשוון תף ריש נון חט, כלומר לפני שבוע בדיוק. 2 בנובמבר, כידוע לכם, מזוהה יותר מכל עם תאריך איגרתו המפורסמת של שר החוץ הבריטי הלורד בלפור אל הלורד רוטשילד, ובו מכריזה בריטניה על מדיניותה להקים בית לאומי לעם היהודי בארץ ישראל. אבל מה לעשות, ובדיוק 20 שנה קודם לכן, ב-2 בנובמבר 1897, נולד בכפר דולגי, הסמוך לעיר בוברויסק שבבלרוס, 150 קילומטר מהעיר מינסק, הבן השלישי לאחר בת ושני בנים לסוחר היער אייזיק יצחק גייסינוביץ' ולרעייתו שרה לבית גלפנד. וזה סדר הילדים: בלומה, אירשל, שמואל, אבא שאול, מאיר, אברהם, איסר. אבא שאול נולד כחודשיים לאחר הקונגרס הציוני הראשון, שלא מכבר ציינו 120 שנה להתכנסותו בבאזל שבשוויץ. התנועה הציונית, תהליך התחדשות הלאומיות היהודית, יצא לדרך בניצוחו של הרצל. בין לבין, בין הקונגרס הציוני לבין הצהרת בלפור, כבר גיבש הנער אבא שאול את אמונתו הציונית, כבר עשה שנתיים בארץ, והשלטון אז הוא טורקי, כתלמיד הגימנסיה הרצליה מחזור ד'. ובין לבין איבד את אחיו האהוב מאיר, שלזכרו שינה את שם משפחתו מגייסינוביץ' לאחי מאיר. אבל יעברו עוד 4 שנים עד שיעלה סופית לארץ כיסופיו, מוכתר בתואר דוקטור לפילוסופיה מאוניברסיטת וינה, להגשים בגופו את הציונות, ולהפך לדמות משפיעה ובולטת ביישוב היהודי, תחילה מ-1924 בתנועת הפועלים, הפועל הצעיר, ומ-1928 בתנועת ז'בוטינסקי. אומר זאת, עם כל החשיבות של הצהרת בלפור ושאר מסמכים, כמו המנדט על ארץ ישראל שהעניק חבר הלאומים לבריטניה ב-1920, וכן החלטת כ"ט בנובמבר מלפני 70 שנה בדיוק, היה זה אבא, אבי הציונות המהפכנית, שראשון הכריז כי הדרך לחירות עמנו תעבור לא על גשר של נייר, כי אם על גשר של ברזל. ההיסטוריון שבו, הציוני שבו, לימד אותו כי לא בחסדי גויים, שלא היו חסידים, כי אם בדרך שבה עמים אחרים השיגו עצמאותם, במאבק ובהקרבה, כך תהיה גם תוחלתו של העם היהודי, אם רק ירצה ויבין. ועם כל חשיבותה של ההצהרה שנתן הלורד הבריטי לפני 100 שנה, המסמך הקובע בשבילנו מעל הכל הוא כמובן ספר הספרים שלנו מלפני כך וכך אלפי שנים. ואכן, בלי המרי של ברית הבריונים, בלי המרד של האצ"ל ולח"י, ההגנה והפלמ"ח, בלי צה"ל ושאר זרועות הביטחון שלנו, או בקיצור, בלי קיר הברזל כמאמרו של ראש בית"ר, נשק, תעוזה ואמונה ציונית, לא היינו מגיעים לעצמאות ולא יהיה קיומנו מובטח.
ואם הזכרתי את ברית הבריונים, הלא היא ברית הציונים המהפכנים בשנות ה-30, אציין כי למחתרת האנטי-בריטית הראשונה הזאת היה עוד שם, אגודת שין א', כמובן על שם שרה אהרונסון, שנרצחה, התאבדה בביתה בזיכרון יעקב לפני 100 שנה בדיוק. היה זה אבא שהיה מהראשונים להלל ולשבח את הגבורה והקרבה של שרה ושל שאר אנשי נילי, ולאמץ גם מתעוזת נילי מחבריה את דוגמת ההקרבה העצמית, את תודעת הנכונות להיאבק על זכויותיו הלאומיות של עמו, עמנו, בארצנו, מולדתנו. קהל נכבד, לא רק אבא זכרו לברכה, גם חבריו, בני דורו, כמעט כולם אינם עוד עמנו. אנחנו הילדים, ילדיהם, בני דור המדינה, שכבר לבן נזרק גם בשערנו, נושאים בליבנו, בתוכנו, כבר עשרות בשנים את מורשת הדור המופלא הוא, דור השואה והתקומה, דור ההורים החלוצים, החולמים, הלוחמים, המקריבים והמקשיבים והמקשימים, בני כל המחנות והזרמים. זיכרון ההורים טבוע עמוק בתוכנו. כך היה גם טבוע זיכרון ההורים שלהם בזיכרון ילדיהם, הלא הם הורינו. ההורים שלי לא זכו לעלות ארצה בטרם השואה. ההורים שלי זכו לעלות ארצה בטרם השואה. אבא ב-1924, אמא סוניה ב-1934, למגינת ליבם של הוריהם שסיימו חייהם במחנות השמדה. אבא, מאז שנפרד מבית ההורים שלו בבוברויסק, עם מנוסתו ב-1920 מימי השלטון הקומוניסטי, כבר בתחילתו, לא זכה עוד לראות את הוריו שנטבחו יחד עם כל קהילת בוברויסק, זה היה ביוני 1941. במכתב לאחותו בלומה מקבוצת גן יבט באותה שנה נוראה, 1941, כותב אבא אחימאיר בן השאר, אני תמיד אהבתי ילדים, מאיסר אחינו עד יעקב בני, ובייחוד בשנים האחרונות לכשגדלה ההכרה שלא הראה את ההורים. מגור לחשוב עליהם. בבוברויסק והסביבה התחוללו הקרבות הכי נוראים של תקופתנו. הגרמנים עלו ממערב, הרוסים התבצרו במבצר ואחר כך נסוגו מעבר לנהר והעיר באמצע. כך אני משער. בוברויסק נמחקה בוודאי מעל פני האדמה. אבא שלנו לא רצה אף פעם לעזוב את מקום מגוריו. אולי הצליח אירשל, אחיו, להעבירם מעבר לדניפר. מי יודע אם נוכל לראות פעם את קברות הורינו. מה נורא לעלות מחשבה כזו על גבי הנייר. והוא ממשיך. אילו הייתי סופר, הייתי כותב על חיי הורינו בשנים האחרונות, למרות שלא ראיתי אותם יותר מ-20 שנה. הייתי כותב בכוח הדמיון. הזקנים נשארים לבדם לבדם. הילדים במרחקים, כולם רחוקים. הילדים עזבו אותם לא רק במובן חומרי, אלא גם נפשי. לכל אחד דאגותיו. רגשי האהבה מופנים כלפי הילדים, וההורים נשכחים. לכשאני מתחיל לערער על ההורים, אני רואה את כולי. ולכן אני משתדל לא לערער. לבכות כבר איני רגיל. בכיתי די בימי חיי. באמת, היו לנו הורים טובים, ואני כבר יתום למעשה זה 20 שנה. ובנשמתך, בית עלמין, קברים, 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 מצבות, מצבות, מצבות. כך אבא במכתבו לאחותו הבכורה, בלומה. אציין כי אשתקד, זכינו שלושתנו, שלושת הבנים, זאבה, יעקב ואני, לבקר באותה בברויסק, הודות לארגון לימוד וראשו חיים צ'סלר, שאף הפיקו את התערוכה על אחימאיר, שמוצגת כאן הערב. אתם יכולים אחרי הערב, אם יהיה לכם כוחות, גם לראות את התערוכה עצמה. זכינו לפקוד את אתר ההשמדה בכפר קמינקה, במרחק כ10 קילומטר מבוברויסק, שבו נרצחו 10,000 יהודיה. באדמת אתר ההשמדה הזה פוזר גם אפרם של הסבא והסבתא שלנו, הוריו של אבא אחימאיר. הדלקנו נר נשמה ואמרנו קדיש. רבותיי, כמה מבני הדור השני של תנועת ז'בוטינסקי נמצאים כאן עמנו כדי לספר על אביהם, הוריהם, ועל הקשר שלהם עם האיש שאת דמותו אנו מציינים כאן הערב. דוקטור אבא אחימאיר, זיכרונו לברכה. אבי ואבא, כך הכתרנו את הערב הזה. אבי בנימין, אבי בן ציון, אבי חיים,
אבי עקיבא, אבי שמואל, כל אחד מהאבות היה משכמו ומעלה אנשים רבי פעלים בפני עצמם, יוצרים בתנועת ז'בוטינסקי ובתנועת החירות. ילדיהם שנענו להזמנתנו יספרו עליהם ולא בעריכות. מי שאינו נוכח עמנו הערב הזה ויכול רבות לספר על אביו ואבי, הלא הוא כבוד נשיא המדינה מר ראובן רובי ריבלין, הנשיא שיגר אלינו את מכתב הברכה הבא. אני קורא: מכובדיי משתתפי ומשתתפות הכנס לציון 120 שנים להולדתו של דוקטור אבא חימאיר, כבוד גדול הוא לי לברך אתכם לרגל הכנס החשוב ומעורר השראה ששמו אבי ואבא. לא על הרעיון המבריק לבדו הראוי להערכה כשלעצמו ברצוני לברך, אלא על ההתמדה, על שימור הזיכרון, על העמקה ועל רוחב העירייה הנפרסות בכנס זה. צעיר מיוחד במינו חי בארץ ישראל, אבא חימאיר שמו. פריסת שלום לך מרחוק, אבא חימאיר, מורנו ורבינו. כך כתב זאב ז'בוטינסקי בשנת 1932. המאמר נכתב כשאבא חימאיר ישב בבית האסורים, אך בינינו לא היה בכך כל חדש. וכפי שכתב אבי, מורי, פרופסור יוסף יואל ריבלין, תמאני אם נמצא בארץ מישהו שיוכל להתחרות בשיא של מאסרים כמוהו. ברוח הכנס ברצוני לציין את אהבתו והערכתו עצומה של אבי לאבא אחימאיר ולדרכו. כאשר עלתה פחשת החשדות נגד אבא אחימאיר על רצח ארלוזרוב, אמר לי אבי, הם לא מבינים עד כמה שאבא חריף בכתיבתו, הוא לא מסוגל לפגוע בזבוב. התכונה המשמעותית ביותר אותה זיהה אבי באבא אחימאיר הייתה ישרותו ודבקותו באמת. גם כשהיא לא נוכל להישמע, גם כשאמירתה לא תהיה נכונה במרכאות, מנומסת במרכאות, או לעתים ראויה במרכאות. אישיותו המופתית של אבא חימאיר, עולם הרחב ודרכו שנגזרה מאלה, לא אפשרו סטייה ולו סטייה קלה מדרך הישר בעיניו. פיו וליבו היו שווים, והעם בישראל ידע זאת. לא פעם יצא חימאיר נגד מחנהו הוא, בעוז ובאמת, ללא שום סייג וללא התכופפות או הצטדקות כזו או אחרת. לא פעם נדמה שהאומץ הזה מהווה טעות אסטרטגית, שהרי היו מחירים כבדים ולא פשוטים לאמירותיו, מחירים שהשפיעו עליו ועל קרוביו. ובכל זאת, בהסתכלות היסטורית, עמדותיו החשובות התוו קו מוסרי וערכי של ישרות דרך של תודעה ציונית מפותחת, קו הנוכח עד היום. גם בימינו אנו, מסיים הנשיא ריבלין, דומה שחסרים מנהיגים בדמותו של אבא חימאיר, בדמותה של דרכו, בדמותם של ערכיו, אולם כפי שכותב אבי, אין ספק שהוא עומד איתן לא רק לשעתו, אלא גם לדורות. בברכת תל חי, ראובן רובי ריבלין, כמובן מירושלים. עד כאן דברי נשיא המדינה ראובן בן יוסף יואל, לבית ריבלין. סיימתי את הקדמתי, ועכשיו עוברים לדוברים. וראשון הדוברים הערב הוא לא אחד מהילדים האלה שהזכרתי, זהו ההיסטוריון דוקטור פיטר ברגמן, שרובכם אולי לא שמעו את שמו. הוא הגיע לנו, הוא נחת לפני שעתיים בטיסה מלונדון. הוא חוקר את חוקר עכשיו באוקספורד את נושא יציאת הבריטים מהארץ, מחקר שיזום על ידי מכון ז'בוטינסקי, ואגלה לכם שעבודת הדוקטור שלו באוניברסיטת אוקספורד היא על אבא חימאיר, וכותרתה An Intellectual Biography of אבא חימאיר. פיטר עשה מאמץ גדול וישמיע את הרצאתו בעברית. דוקטור פיטר ברגמן, בבקשה. כי אני כבד, ב-15 בנובמבר 1927, אז כמעט בדיוק לפני 90 שנה, כתב העיתונאי הצעיר, אבא אחימאיר, מאמר לעיתון הארץ, שכותרתו את הציטוט הידוע של הלל הזקן, אם אין אני לי, מי לי. במאמר התלונן אחימאיר בעובדה כי בעשר השנים שחלפו מאז פרסום
הצהרת בלפור, המינימום שלנו לא מומש. לא זה בלבד שמולדת הלאומית יהודית לא קמה עדיין, אך למעשה כל התהליך לקריאת המדינה נעלם במבוי סתום פוליטי בירוקרטי. מצויות אומללה אשר החמייר האשים גם את הסגנון השמרני של השלטון הבריטי ואת חוסר הבשלות של המנהל הציוני ביישוב. בשלב זה עברו הדרך היחידה הנרית לאין מתוך השעננות הזאת הוצאה באמצעות הפתרונות של התנועה הציונית הרוויזיוניסטית החדשה ברשותו של זאב ז'בוטינסקי. הצהרה לא מפתיעה למי שמכיר את המסלול ההיסטורי של הציונות הרוויזיוניסטית בשנים שבין שתי מלחמות העולם. במאמר מתבטא החמייר בשותפות של הנהגת הישוב עם הממשל הבריטי וממליץ לתנועה הציונית לשקול את סיסמתו של הלל וכמו השין פיין שבאירלנד לאמץ הן את הגישה והן את האמצעים של קבוצות שחרור לאומי אחרות. הוא מכריז כי תקופת הציונית החלוצית חלפה ועברה ללא שוב אולי, ודוגל במקום זאת באימוץ האידיאולוגיה של מהפכה. שוב פעם, למי שמכיר את ההיסטוריה של אחימאיר כמוביל של הזרוע הקיצונית המקסימליסטית של המפלגה הרוויזיוניסטית ביישוב, זעזוע כזה מגיע בהלם קל. מה שמעניין פה אולי היא העובדה כי אחימאיר כתב את המאמר בעודו עדיין חבר במפלגה הציונית הסוציאליסטית המתונה הפועל הצעיר. אולי בולט עוד יותר היא העובדה שאחימאיר היה מעורב מבחינה אינטלקטואלית ובמסקנות חיוביות יותר ויותר, לא רק עם מושג המהפכה, אלא גם של הדיקטטורה והפשיזם כבר מתהריק הדוקטורט שלו ופרסומיו הראשונים בשנת 1923. עד 1928 וכעת חבר הרוויזיוניסטים, הוא המליץ למפלגתו לדמות את עצמם אחרי המפלגה הלאומית של מוסוליני. אחימאיר עמד בחזית קדמית של ההתהגנות הציונות האנטי-בריטי. הוא התייחס לממשלת המנדט הבריטית כאל אלביון הבוגד וכובש זר, בדפוס כבר ב-1929. ב-1930 הוא חכים את קבוצת ההתנגדות הראשונה נגד הבריטים ביישוב, ברית הבריונים, ולבסוף הלך בקהלי ב-1934 כתוצאה. ברור שהוא היה ללא ספק דימות שינויה במחלוכת שדגלה לעתים ברעיונות שינויים במחלוכת. אף על פי כן, יש להבין את אימוץ הפשיזם של אחימאיר והקשר ההיסטורי שלו. ואכן, טענתי העיקרית בהצהרה זו ובעבודתי היא כי עלינו לראות את אחימאיר כמהפכן ציוני שראה בפשיזם רק את שיטת הפעולה הטובה ביותר לביצוע מהפכה. וכתוצאה יש לנו ויש לי שתי שאלות שולטות. מה היה האופי האידיאולוגי של תפיסת הציונות המהפכנית של אחימאיר, ובאופן כללי יותר עשה משהו הדומה למהפכה דו-פקטו ביישוב בדרך למדינה יהודית? תנורות השחרור הלאומי חדורות ברעיון המהפכה, זה ברור. והמהפכה של אחימאיר הייתה אחד ההתקוממות הפוליטית שלדעתו הייתה צעד הכרחי בדרך לשחרור לאומי יהודי. העובדה שההיסטוריונים לא הצליחו להגיע לכל קונסנסוס איך להגדיר את המילה מהפכה, היא עובדה אשר אחימאיר, אשר שוב ושוב, כיבד אנשי פעולה על אנשי מילים
היה מציין בציניות. הגדרת המילון של מהפכה קורת בפשטות, להשתלט בכוח של ממשלה או סדר חברתי לטובה מערכת חדשה. וזה בהחלט איך החמאיר הבין את המונח ביסודו. מעניין שהוא מקדיש תשומת לב ניכרת לרעיון המהפכה כבר בעובדתו של שפנגלר, עובדה שהיא אולי לא מפתיעה כפי שנכתב בעקבות המהפכה הרוסית, שהחמאיר לא רק חווה יד ראשונה, אלא כי גם לחה את חיי אחיו. החמאיר מגיע לשלוש מסקנות כלליות. ראשית, הוא רואה את המהפכה הרוסית כניצחון של אידיאלים מערבים על אידיאלים מזרחים. שנית, הוא רואה בכל מהפכה תוצאה ישירה של ריכוזיות. עובדה מעניינת, משום שממשלה בריטית ריכוזית ככה קיבלה את המנדט על ארץ ישראל בשעה שהחמאיר סיים את עבודת הדוקטורט שלו. שלישית ובמיוחד, החמאיר רואה המהפכה כגורם המכריע בין שימור התרבות האתנית לבין הדילול שלה באמצעות התבוללות עם תרבות דומיננטי יותר. המסמך החשוב השני להבנת תפיסת המהפכה של החמאיר הוא המאמר שהוזכר כבר בתחילה, שבו הוא מפציר בציונים לאמץ את האידיאולוגיה של מהפכה בשם השחרור הלאומי. תפיסת המהפכה של החמאיר כפי שמופיעה במאמר זה היא די ייחודית וקצת מוסרית. הוא רואה שמהפכה מתפתחת בשני שלבים. ראשית, חייב להיות מה שהוא קורא מומנט אימפריאליסטי, שיביא איתו הבדחה אוטופית. עבור החמאיר, מומנט אימפריאליסטי זה, הוא בעצם מהפכה של ולטאנשאון. אבל הוא מציין שמהפכה מושגית זו תישאר לא התגשם. הפיצול לשניים, האידיאולוגיה הגרמה בין הבטחה אוטופית לבין אינטרס עצמי אימפריאליסטי, תוביל בסופו של דבר, לפי החמאיר, לתקופה של אכזבה חמורה שתביא בסופו של דבר למהפכה מילולית פוליטית מרדנית. אם זה נשמע מוכר, אולי זה משום שזה בדיוק המצב שבו מצאו הציונים את עצמם מול הבריטים בזמן שהחמאיר כתב את המאמר ב-1927. לפיכך, הקריאה של החמאיר למהפכה בציונות הושפעה דווקא בתקופה כזה של התפכחות חמורה עם מומנט אימפריאליסטי, במקרה זה בעצם מומנט בריטי אימפריאליסטי, וזהו, בטרם אדבר יותר על שאלת המהפכה ביישוב, אני רוצה להתייחס תחילה לרעיון הציונות כאל מהפכה. אכן, על כל פנים, עצם תופעת הציונות עצמה הייתה מהפכנית ליהדות אירופה ולבסוף גם ליהדות בכלל. עם זאת, התלכתה המדינית של הציונות דרשה תחילה התחדשות יהודית, אז התחדשות תרבותית, פסיכולוגית ופיזית, וכתוצאה מכך הייתה זה מראש מהפכה חברתית. המשבר ההיסטורי שלה היה כישלון האמנציפציה ועלייתה של האנטישמיות המודרנית באירופה. המצב המהפכני שלה היה פרסומו של היודנשטאט של תיאודור הרצל. בעוד שהיסוד הפוליטי היה מרכזי באידיאולוגיה שלו, נותרה המטרה הפוליטי-אוטופית דו-פקטו של הציונות. ומטרה זו לא התגשמת עד להכרזת המדינת ישראל ב-1948. אז הפרויקט הציוני לא הייתה הצלחה מוחלכת לפני פתרון פוליטי-מדיני. התופעה של פרוטו-מדינה
תחת שלטונו של מנהל מנדטורי יציגה ללא מדינה, רק ניצחון חלול לציונות. ללא ספך, העליות הציוניות עד 1948 הציגו את ראשית הרבולוציה ההיסטורית במובן המילולי ביותר שלה, כלומר מן הלטינית רבולברה, או לגלגל, להסתובב, כן? To revolve, כאשר יהודי אירופה החלו לחזור לארץ אבותיהם ולהחזיר את מדינתם. עם זאת, ללא פתרון פוליטי, הרבולוציה ההיסטורית זו לא הייתה אלא דגם חדש של הגירה יהודית. וזה היה המצב הפוליטי שבו חזר אחימאיר בשנת 1924. אז פרוטו ממשלה חצי אוטונומית שפעלה תחת המטריה המדינית והמנהלית הרחבה יותר של ממשלת המנדט הבריטית. ארבע השנים שקדמו לחזרתו היו עדים ליסודות של כמה מן המוסדות הציונים הארכיאטיפיים ביותר, ההגנה, הוועד לאומי וההסתדרות. הארגונים האלה, ובמיוחד הוועד הלאומי וההסתדרות, היו למעשה שליטת אנשי אחדות העבודה או הפועל הצעיר. כך נהנו היישוב ומוסדותיו מהגמוניה של שמאל-שמאל. ההסתדרות בפרט הייתה מועדון כמעט סגור לכל מי שלא היה חבר באחת מארבע המפלגות שהיו חברים במועצה שלו, ואחימאיר מיהר לציין את האי צדק הזה למרות חברותו במפלגת הפועל הצעיר. ואכן, ניסויו הקצרים של אחימאיר למפלגה הסוציאליסטית היו אומללים, והוא ביקר באופן ציבורי על מה שהוא ראה כצביעות בהגמוניה של מפלגות השמאל, בעיקר בהסתדרות. בזמן הצטרפותו של אחימאיר למפלגה הרוויזיוניסטית בפברואר 1928, הוא נמנע מכל נתיב של דיפלומציה עם הבריטים ויכול חיה לחזות את הסקטה של מדינה יהודית רק בדרך הכרחית של מהפכה פוליטית שהשתמשה במודוס אופרנדי פשיסטי עם ז'בוטינסקי כדוצ'ה. אז מטרתה המבחנית של אחימאיר הייתה פוליטית בלבד. אבל כידוע חייו הפוליטיים של אחימאיר ביישוב נפסקו ביוני 1934. עם זאת, נשארת השאלה האם קריאתו של אחימאיר למהפכה לא הייתה אלא רטוריקה ריקה או התגשם. בנקודה זו אני מציע שנשקול מחדש כל האירועים שהתרחשו ביישוב מנובמבר 1927, אז בקריאתו הראשונה של אחימאיר למהפכה ביישוב, עד 1948 לסיום המנדט הבריטי ובהמשך הכרזת מדינת ישראל כמהפכה פוליטית מוצלחת. כדאי לשקול שמהמהפכה החברתית הציונית שנדונה קודם רק פרחה לאחר הקמתה של מדינת ישראל. עם הלגיטימיות של המדינה החדשה המוכרת כיום על ידי האום, היה איתה לפרויקט החברתי הציוני לא רק מוקד רוחני גיאוגרפי, אלא גם מוקד פוליטי-פוליטי. ניתן לטעון כי אף היבט אחד אחר של המהפכה החברתית הציונית לא פעל מחדש ולא ריפה את הנפש היהודית הפגועה מאשר את המצב בפועל של מדינה אומה דמוקרטית מודרנית שהוכרה על ידי רוב הקהילה הבינלאומית. השנים הבאות היו עדים לעלייה יהודית לישראל מכל קצוות תבל,
וכ-50% אחוז מיהודי העולם מתגוררים כאן. הציוני הפך לישראלי, והמהפכה החברתית קיבלה ממד תרבותי, כפי שאנו מדברים עכשיו על מוזיקה, אמנות, מטבח, ספרות, קולנוע, מגלי וקלוי, שכבר אינו רק יהודי, אבל ברור ישראלי. כמו כן, הרבולוציה ההיסטורית הציונית פרחה רק לאחר הקמתה של מדינת ישראל. לא רק חלק גדול מהאוכלוסייה היהודית בעולם חזר לישראל המודרנית, שהייתה ממוקמת בחלק מישראל העתיקה, אלא גם היהדות עצמה חזרה לדת הדומיננטית בארץ שממנו מקורה. בוודאי בצורות מודרניות ופוליטיות שונות כידוע. לסכם, הציונות הייתה תעורבת של רבולוציה משולשת, מהפכה חברותית בתוך היהדות, מהפכה פוליטית בישוב ורבולוציה היסטורית שהשתררה בעולם. אמנם היו יחסים סימביוטיים בין השלושה, אך ההישגים האולטימטיביים של המהפכה החברתית והרבולוציה ההיסטורית נמדדו רק כנגד הצלחת המהפכה הפוליטית. כמובן, אינני מציע שאחימאיר היה אחראי להנהגה, הוצאה להורג ואף ביצוע למהפכה בארץ ישראל המנדטורית. אף על פי כן, מה שהתרחש בישוב מרגע מאמרו של אחימאיר בשנת 1927, אז 10 שנים אחרי הצהרת בלפור, עד שהבריטים יצאו מארץ ישראל ב-14 במאי 1948, היה ללא ספק מהפכה של כוונתו של אחימאיר את המושג. אכן, הציני בתוכנו עשוי לראות את קריאתו של מנחם בגין בוועידה השלישית של ביתר ב-1938 לתקופה חדשה של ציונות צבאית, וגם קריאתו של דוד בן גוריון ללחימה בציונות רק חודשיים לאחר מכן, כלא יותר ממושגו הציונות המהפכנית של אחימאיר מ10 שנים קודם לכן. אז המהפכה הפוליטית של אחימאיר הלכה והתעצמה כבר כמעט 10 שנים, אפילו אם עדיין לא הוכרה ככה. העובדה שהמצדד האידיאולוגי הראשון של המהפכה הפוליטית בישוב לא היה מנהיגיו או מבצעתו, אינו צריכה להקטין את העובדה שאבא חמאיר מילא תפקיד מכריע בהיבט של מה שאנחנו יכולים ולדעתי צריכים לראות כהפיכה פוליטית בישוב, ואשר היה אחראי על סיום המנדט הבריטי והקמתה של מדינת ישראל. תודה. תודה רבה לפיטר, דוקטור פיטר ברגמן, על הרצאתו, על המעמד שהוא עשה לשאת את הרצאתו בעברית. אגב, הוא גם כתב את ההרצאה בעברית, למרות שהוא יכול היה להשתמש ברעיון של ז'בוטינסקי לכתוב עברית באותיות לטיניות, כפי שזה בא לידי ביטוי בכרך החדש העברית שהוצאנו עכשיו לאור. אז תודה רבה על בואך, על המאמץ, על ההרצאה, על הדברים, ועל הדוקטורט על אבא אחימאיר באנגליה, דוקטורט על אבא אחימאיר, אתם מתארים. קהל נכבד, לפני 20 שנה בדיוק, במלאת 100 שנה להולדת אבי, ערכנו בקומה שמעלינו, קומת עולמי עצמאות, אירוע דומה לזכרו ולציון יום הולדתו העגול. אז היה דובר אחד, ונשמעה הרצאה מרכזית אחד, אותה נשא פרופסור בן ציון נתניהו, שהיה אז בן 88. במשך שעה וחצי ריתק פרופסור בן ציון נתניהו את הקהל הגדול, וכאשר ירד מהדוכן, כשאני תומך בו, הוא מלמל ואמר לי, אוי, לא הספקתי להגיד את כל מה שרציתי לומר.
אם כך, מה טבעי שראשון הדוברים בערב זה יהיה בנו של בן ציון המנוח, צעיר בניו, דוקטור עידו נתניהו, שהוא גם רופא, גם מחזאי, גם סופר, והוא יספר לנו במקצת, בסד הזמן של 10 דקות, על שני האישים הדגולים האלה, החברים בלב ובנפש, פרופסור בן ציון נתניהו ודוקטור אבא אחימאיר, זכרם לברכה. עידו, בבקשה. קודם כל, רציתי להגיד שאתה אדם אמיץ מאוד. לא חושב שיש הרבה כאן שהיו מוכנים לעשות את זה, אבל תודה לך על הדברים. אבי התוודה לראשונה לאבא אחימאיר באמצעות הרצאותיו ומאמריו שהשפיעו עליו רבות. למעשה, אבא האמין שהוא נעשה רוויזיוניסט בזכותו של אחימאיר לא פחות מאשר בזכות ז'בוטינסקי. ההיכרות האישית הראשונה בין השניים הראה כשאבי היה, סליחה, אני צריך לכבות את האור הזה, זה יותר טוב. כשאבי היה סטודנט באוניברסיטה העברית. אני מצטט פה ממה שאבא סיפר על המפגש הראשון הזה. אני חושב שזה היה באמת מאותו, כשהוא סיפר על המפגש, זה היה כשהוא היה פה באירוע לפני 20 שנה. ב-1930 הייתי בן 20 והוא כבר היה בן 33. אינני זוכר מה הביא אותי אליו, אבל באתי לחדרו בלי שהוזמנתי, מעיף עין על הספרייה שלו ומעיר לפעמים הערה על אחד מן הספרים. לא זכור לי שאפילו פעם אחת סתר את דבריי, אף על פי שתכופות היה מוסיף עליהם. ומעולם לא נתן לי להרגיש שאוצר ידיעותיו גדול משלי. הוא דיבר אליי כשווה בין שווים. מה שהרגשתי באותו זמן לא היו אלא פשטות, טבעיות וגילוי לב אמיתי שקרנו מדיבורו ומכל התנהגותו. ההיכרות ביניהם התעדכה. ב-1932, בהפגנה המפורסמת של ברית הבריונים באוניברסיטה העברית, היה זה אבי שארגן את והנהיג את פעולות הסטודנטים הרוויזיוניסטים באירוע שיזם אחימאיר נגד הקמת הקתדרה לשלום מטעם ברית שלום. מן הראוי דרך אגב להזכיר בהקשר הזה דודי אלישע נתניהו, שגם הוא היה אז סטודנט באוניברסיטה, לימים הוא נעשה מתמטיקאי מפורסם, שכן אלישע הכין פצצות סירחון שהזמין אחימאיר, ואלה הביאו את האירוע החגיגי של פתיחת הקתדרה לכדי פיצוץ סופי ומוחלט. המשטרה הבריטית שנקראה מבעוד מועד אל הקמפוס התערבה ועצרה את אחימאיר, שמצידו לא התנגד פיזית לשוטרים כשהמטירו עליו מכות והובילו אותו אל הכלא. כשראיתי את תגובתו של אחימאיר באותה שעה, סיפר אבי, נזכרתי בדברי ישעיהו: גבי נתתי למכים ולחיי למורטים. הבינותי שאחימאיר עשה זאת ברצון ובכוונה. הוא ביקש לשמש בהתנהגותו דוגמה לנוער היהודי ובייחוד לנוער שנטה ללכת אחריו. סבור היה שאם ירבה מספרם של האסירים הפוליטיים בין היהודים ותרבנה ההתנגשויות בין הנוער היהודי והמשטרה הבריטית, תגבר תנועת ההתנגדות של היהודים לשלטון הבריטי בארץ, ובתנועה זו ראה את הסיכוי היחיד להציל את הציונות מכניעה וכישלון. הוא האמין שהנוער צריך ללכת לבתי הכלא ברצון ובראש מורם, ושההליכה הזאת צריכה לשמש פתיחה להתנגדות שתחמיר בהדרגה. זמן לא רב אחר כך הקימו נתניהו וחברו ללימודים יוסף אור את הירחון הספרותי ביתר. בתחילת דרכם ביקש אבי מאחימאיר שיתרום לירחון מאמר. אבל המאמר של אחימאיר על המשבר הכלכלי העולמי וסיבותיו נפסל על ידי פרופסור קלאוזנר, ששימש כעורך הירחון, בשל סגנונו של המאמר. לדברי קלאוזנר, המאמר היה בלתי ניתן לתיקון. אבל גם אבי וגם אור היו סבורים שאסור לוותר עליו בגלל הרעיונות המקוריים והחשובים שהיו בו. לכן לא שאו לקלאוזנר ועבדו עליו רבות, ערכו, ליטשו. וכשקלאוזנר ראה את המאמר המחודש, הוא כבר כלל אותו בחפץ לב בתוך הירחון. היה זה הניסיון הראשון שלי בעריכה מסוג זה, כתב אבא. כלומר, בשיפור מאמר כדי לשמר אותו בגלל תוכנו, אף על פי שנפסל בגלל צורתו הספרותית.
כך התחילה הקריירה רבת השנים של בן ציון נתניהו כבעצם רב עורך. שנה אחר כך נרצח חיים אלוזרוב, שהלך לטייל בלילה עם אשתו על שפת ימה של תל אביב. ביום הרצח בתל אביב קרה לאבא מה שקרה לירושלמים רבים. הוא פגש את אחימאיר, כלומר פגש אותו בירושלים. היה זה ליד חנות הספרים סטמצקי, שם הוא נתקל באחימאיר ובאדם צעיר שלא הכיר עד אז שהתלווה אליו, באברהם סטבסקי. שניהם היו בירושלים. אחימאיר הזמין את אבי לבוא להרצאה שעמד לתת באותו ערב בירושלים, אבל אבי לא קיבל את ההזמנה, שכן ציפו לו לארוחת ערב, ארוחת ליל שבת בבית. למחרת, אבי שומע שאחימאיר מואשם שכביכול שלוש שעות מעטות בלבד לאחר המפגש הזה בירושלים, אחימאיר הסית בתל אביב, כן? הסית את סטבסקי ואת צבי רוזנבלט לרצוח את ארלוזורוב, ואף תכנן עמם את המעשה. כך סיפרו העדים. מפאי ומעלליה, מסכנים, לא ידעו על הימצאותו של אחימאיר באותו יום בירושלים. והתביעה במהרה נכשלה, ניסיונה להרשיע את אחימאיר ברצח, אם כי התמידה במאמציה להרשיע את רוזנבלט וסטבסקי. התעמולה האדירה והבלתי פוסקת שנועלה מעל דפי העיתונות, לא רק נגד הרוצחים כביכול, אלא בכלל נגד הרוויזיוניסטים, שכן המפלגה הרוויזיוניסטית הייתה המטרה האמיתית של עלילת הדם שרקם השמאל, מפלגה וז'בוטינסקי. התעמולה הזאת שכנעה את אבי שחייבים להקים עיתון יומי שיסקר נכונה את המשפט וייתן מענה להתקפות. וכך הקים את היומון הירדן, שגילונו הראשון הופיע ביום פתיחת המשפט. בנוסף, הייתה לאבא מעורבות בהקמת ועד הגנה למען הנאשמים ברשות הרב קוק, שכן היה זה סבי, הרב נתן מיליקובסקי, שהשתכנע מאבא שמדובר בעלילה. סבא הלך לחברו הרב קוק והשפיע עליו לצאת בהגנה על הנאשמים, וגם היה הפעיל הראשי בגיוס האנשים לוועד. נדלג עכשיו 20 שנה קדימה, לזמנים שבהם אבי היה עורך האנציקלופדיה העברית, בכרך השני של האנציקלופדיה, הראשון שאבא ערך. הוא התכוון להכניס את הערך אבא אחימאיר. אחימאיר? חס ושלום. הבעלים של הוצאת מסדה הטילו על זה וטו מוחלט. בתגובה לסירוב הבעלים, הודיע להם אבא שאם הם לא יאשרו לו לכלול את הערך אחימאיר, הוא מתפטר. הבעלים נסוגו מדרישתם והערך אחימאיר הוכנס. רק אתמול ראיתי אותו באנציקלופדיה, לוודא. אבי העריך מאוד את אחימאיר כהיסטוריון, הן בשל עושר ידיעותיו והן בשל כושר הניתוח שלו. וזמן מה אחר כך גייס את אחימאיר לעבודה באנציקלופדיה. גם בעניין זה הביעו בעלי הוצאה את התנגדותם, אם כי הפעם כבר לא הטילו וטו. וכך אחימאיר היה מגיע לירושלים כל שבוע ליומיים שלושה כדי לעבוד באנציקלופדיה. ערב אחד, כשהייתי לבד עם אבא בבית, הייתי אז ילד, צלצל פעמון הדלת. התלוויתי אל אבא כשפתח אותה. אני זוכר כיצד עיניו של אבא קרנו מאושר כשראה את אחימאיר מולו. הוא הזמין אותו בשמחה גדולה לארוחת ערב והוביל אותו למטבח. ומה הייתה ארוחת הערב שעורך לאנציקלופדיה העברית היה מסוגל להכין? סרדינים. הוא בצע כיכר לחם, פתח קופסת סרדינים, ושלושתנו, אחימאיר, אבא ואני, התיישבנו סביב שולחן המטבח ואכלנו. הייתי בן 9 כמדומני, ואני זוכר את ארוחת הסרדינים הזו כאירוע המאיר באור יקרות. הייתה זו כנראה הפעם האחרונה שראיתי את אחימאיר, שכן זמן לא רב אחר כך הוא נפטר. יותר מכל, החשיב אבי את פועלו של אחימאיר כמהפכן, וכאן אנחנו נוגעים כמובן במה שאמרת. בלי אחימאיר,
כך אמר אבא באותה הרצאה, אני משוכנע ומוכן לומר זאת מעל כל במה. בלי החימר לא הייתה קמה תנועת המחתרת היהודית בארץ ישראל. בלעדי תנועת המחתרת לא הייתה אנגליה יוצאת מן הארץ. ובלי יציאת האנגלים לא הייתה קמה מדינת היהודים. כך ראה נתניהו, ההיסטוריון, את מקומו של החימר בתולדות עם ישראל. העם שלנו רודף את גיבוריו האמיתיים, מחרף ומגדף אותם. זהו גם המקרה של אבא החימר. קורה עם זאת, שעם חלוף השנים, לפעמים לומד העם להעריך אותם אנשים עצמם, אפילו להריצם. נדמה שתהליך כזה, איתי אמנם ומאוסס, מתרחש בימינו אלה בנוגע לאבא החימר. תודה רבה לדוקטור עידו נתניהו. אני צריך רק להוסיף שלאחר פטירתו של אבא, פרופסור בן ציון נתניהו, עודד את מפעל ההוצאה לאור של כתביו של אבא, היה שותף להן, הקדיש לזה הרבה מאמץ, הרבה עצה וחוכמה ועבודה, ובאמת אני גם הייתי בקשרי ידידות אישיים איתו, וכשמלאו לפרופסור בן ציון נתניהו 100 שנה, הייתה לי הזכות לשבת איתו במשך 5 שעות בשני סשנים ולראיין אותו, והראיון הארוך הזה של 5 שעות בווידאו נמצא בארכיון של מכון ז'בוטינסקי. אז תודה רבה, עידו. השנייה היא פרופסור מירי אליאב פלדון, היא ראשת החברה ההיסטורית הישראלית, לשעבר ראשת, זה ביטוי נכון, ראשת? ראש החוג להיסטוריה כללית באוניברסיטה העברית והעורכת של כתב העת זמנים. היא חיברה כמה וכמה ספרים בעברית ובאנגלית בתחומי מחקרה, והיא גם ביתו של דוקטור בנימין אליאב לובוצקי, איש הגות ז'בוטינסקאי מובהק שעבר, כזכור לחלקכם, הרבה תהפוכות פוליטיות. בנימין אליאב היה אף הוא בקשר מיוחד עם אבי, גם אותו היה לי הכבוד לראיין על כך ארוכות ולפרסם את הדברים בכתב העת האומה. מירי, בבקשה. תודה רבה יוסי, תודה רבה על דברי ההקדמה ותודה רבה על שהזמנת אותי. אמרת שבנימין אליאב עבר תהפוכות, אני לא יודעת אם תהפוכות זה המילה, אבל הוא עשה, הוא עשה מסע, הייתי אומרת, ממקום אחד במפה הפוליטית למקום אחר, בהדרגה. אני כבר גדלתי בבית לא רוויזיוניסטי, ואני באמת מרגישה שזה מבחינתי גם איזה אירוע מיוחד להיות מוזמנת למקום הזה. ברגע מסוים אבי כתב במכתב אל ידיד, אני חושבת שזה היה בשנות ה-60, אל ידיד בארצות הברית, כתב אליו שהוא מקנה בי, הוא מקנה בביתו שיכולה ללמוד בשקט באוניברסיטה, להתמסר לשאלות אקדמיות טהורות, והיא פטורה מהמאבק הלאומי ש לא הם הקדישו את רוב שנותיהם. במידה מסוימת אני יכולה בדיעבד לומר שאולי גם אנחנו, הדור שלי, של יוסי, אולי גם קצת מקנאים בדור של הורינו. הם כמובן עברו תקופות איומות, כולל באמת שנות השואה, גם אם הם היו בארץ, עדיין משפחה, כן? כל הזוועות התרחשו מסביב, אבל הם גם במשך שנים ארוכות, היה להם, הם היו שותפים למאבק שבסופו של דבר הצליח ומילא תוכן מאוד מרגש את חייהם. מה שלנו כבר בעצם לא כל כך היה. מי שגדל באמת בשנות ה-50, ה-60 ואילך במדינת ישראל
כדבר מובן מאליו. אז זה דבר אחד שחשבתי עליו כשהוזמנתי לבוא כאן לדבר, ואחר כך חשבתי על קווי הדמיון הרבים בין אבא אחי מאיר לבין בנימין אליאב, או כמו שהוא היה אז, בנימין לובוצקי. הם אמנם באו ממקומות שונים, אבי היה מריגה, אבל הם, חלק גדול מהמסלול שהם עשו היה מאוד דומה. הם שניהם עשו דוקטורט באוניברסיטת וינה. אבי היה צעיר מאבא אחי מאיר ב-12 שנה, אבל הכל כעבור עשור ויותר, הוא עשה דברים דומים, כן, הדוקטורט בהיסטוריה באוניברסיטת וינה. אחר כך, באמת, מהמנהיגים של ביצר, של הצוהר ושל התנועה הרוויזיוניסטית במשך תקופה ארוכה. הם גם שניהם היו פובליציסטים, זה מונח שהיום אני צריכה להסביר לצעירים, זה מונח לא מוכר. זה לא סתם עיתונאים, זה לא סתם כתבנים, אלא אנשים שבאמת הציגו משנה סדורה בעיתונים, ערכו עיתונים, כתבו בעיתונים, אבל זה היה הרבה יותר מאשר סתם עיתונאות, זה הייתה באמת חלק מהפעילות הפוליטית שלהם. הם גם היו שותפים למאבק נגד הבריטים. אמנם אבי לא יכול היה להתחרות עם אבא אחי מאיר במספר הפעמים שהוא ישב בבית הסוהר, הוא ישב רק 3 פעמים, אבל הוא ישב מפני שהוא היה באמת עומד בכיכרות, כיכר אלנבי, מקומות אחרים, תחת הכותרת יצאו הבריטים מן הארץ. זה היה המאבק העיקרי שהוא היה שותף לו, ותכף אני אצטט מהמפגש של אבי עם אבא אחי מאיר באמת בבית הסוהר בעכו ב-37. אני חושבת שהיה להם גם המכנה משותף של הנכונות לבחון את עצמם ואת השקפותיהם כל הזמן. וכפי שאבא אחי מאיר התחיל כסוציאליסט ואחר כך התאכזב אכזבה מרה מהמהפכה הקומוניסטית ועבר למחנה אחר, ובתוך המחנה האחר הזה היה לו צביון מאוד מיוחד משלו, כך גם אבי, כפי שאמרתי בהתחלה, בחן את עצמו בלי ספק בשנותיו, כבשנות ה-20 של חייו, אולי גם בשנות ה-30, הוא היה מעריץ גדול של ז'בוטינסקי וקיבל את תפיסותיו ותורתו כמעט בלי עוררין, ואחר כך גם כן זז לנע למקומות אחרים, למחוזות אחרים. אני חושבת שהיה ביניהם איזה הבדל של טמפרמנט אחר, אבל גם הרבה מאוד קווי דמיון. אחרי מותו של אבי פורסם בעם עובד הספר הזה, זיכרונות מן הימין, שבו הוא, זה בעצם מבוסס על הקלטות של המכון לתיעוד בעל פה, שאחר כך ערך דני רובינשטיין. כמו כל זיכרונות בעל פה, יש לזה חסרונות. כהיסטוריונית אני יודעת היטב עד כמה מסוכן לסמוך יותר מדי, גם על מקורות כתובים, אבל בוודאי על מקורות שמבוססים על הזיכרונות שמסופרים 20 או 30 שנה לאחר מעשה. ואף על פי כן אני חושבת שהספר הזה הוא דוקומנט חשוב של מישהו שמתאר את התנועה הרוויזיוניסטית מהקמת ביתר בלטביה, בריגה, ועד אחרי מותו של ז'בוטינסקי, או בעצם עד קום המדינה. וזה תיעוד מיוחד מפני שהוא מסופר על ידי היסטוריון ואדם עם ראייה, תפיסת עולם מאוד מעמיקה ורחבה, ואף על פי כן זה גם מסופר מבפנים. זאת אומרת, מישהו שחווה את זה על בשרו. ובספר הזה יש כמה וכמה עמודים שדנים באבא אחי מאיר.
והדבר המעניין הוא שבאמת אבי נשלח ב-1934 מפריס על ידי ז'בוטינסקי לבדוק מה קורה פה בארץ סביב הפרשה של רצח ארלוזורוב. הוא השתכנע לחלוטין, בלי צל של ספק, שהטענה שזאת הייתה ברית הבריונים שהסיתה וששלחה את הרוצחים שלה, לטענה הזאת אין שום בסיס, והוא המשיך לטעון זאת ולהילחם על העיקרון הזה הרבה זמן, גם אחרי שהוא עזב את המחנה לכיוונים אחרים. דוקטור נתניהו הזכיר שאביו כתב את הערך על אחימאיר באנציקלופדיה העברית. הוא לא כתב, הוא כלל את זה. הוא דאג, כן, דאג שזה ייכתב. אבי בכמה שנים יותר מאוחר, בערך 20 שנה יותר מאוחר, הכניס את הערך של אבא אחימאיר ושל ברית הבריונים לאנציקלופדיה יודאיקה. ושם לא הייתה התנגדות, וזה מופיע תחת שמו של אבי. אני רוצה רק לקרוא לכם קטע מאוד קצר מן הספר הזה, מזיכרונות. הזיכרונות מן הימין, באמת בעניין של רצח ארלוזורוב. האמנתי בלב שלם, זה אחרי שהוא באמת מבקר בארץ ושומע את כולם, מכל הכיוונים, ב-34, האמנתי בלב שלם לדברים שמסרו חברינו מהארץ, שאחימאיר, סטבסקי ורוזנבלט אינם הרוצחים. ומתוך היכרותי את אחימאיר, היה לי ברור שאם הייתה לו מעורבות ברצח, הוא היה מודה בה בפה מלא והופכה לדגל של מהפכנות. הייתי מעורה בכל החוגים הרוויזיוניסטיים שהיו עוינים זה את זה. ומכל השיחות האלה לא שמעתי אפילו קצהו של חשד שסטבקי ורוזנבלט רצחו את ארלוזורוב. אילו היה שמץ של אמת בחשדות נגדם, הוא היה חייב להגיע לאוזניי, ולו רק בגלל החשדנות ההדדית, היריבויות והסנאות. במילים אחרות, אני בטוח שאילו הייתה איזושהי מערבות הוויזיוניסטית ברצח, היה הדבר חייב לצוץ בשיחות עימי, לפחות בהאשמות נגד יריבים פנימיים בתנועה. מה שאירה היה היפוכו של דבר. הייתה אחדות מלאה ושלמה נגד מה שכונה עלילת דם, והייתה הסכמה מלאה להיאבק נגד השקר הגדול. אגב, ואבי המשיך להחזיק בעמדה הזאת גם כשהוא עבר אל המחנה היריב, כלומר אל תנועת העבודה ואחר כך אפילו שמאלה מכך, והדבר גרם לו אגב סכסוכים רבים עם כמה מעמיתיו וידידיו שהמשיכו גם בשנות ה-50 וה-60 וה-70 להיות בטוחים שאולי זה לא סטבסקי, אבל ברית הבריונים עמדה מאחורי רצח ארלוזורוב. אגב, אחר כך אבי גם ישב באקו ושם פגש את אותו ערבי שהודה ברצח, גם אם הוא אחר כך חזר בו. ודבר אחרון, הוא כאמור ישב עם אבא אחימאיר באקו. היכרות קרובה עם אחימאיר, הם נפגשו הרבה פעמים קודם לכן, אבל היכרות קרובה עם אחימאיר הייתה לי אחר כך משנת 1937, כאשר ישבנו יחדיו בכלא עכו. שוחחנו שיחות רבות שאני זוכרן כמרתקות מבחינה אינטלקטואלית ואישית. מטבעו היה אחימאיר שסוע וקיצוני מאוד ברגשותיו וביחסיו לאנשים. חרף יכולתו האינטלקטואלית הרבה, גברו אצלו הרגשות על הראייה השקולה. השכלתו הייתה רחבה ביותר ומחשבתו מקורית, אבל הייתה לו נטייה לקלסיפיקציה של תופעות. לכל תופעה הוא היה מחפש מיד אנלוגיה ודפוס קבוע. הוא פקח את עיניי, וזה גם נזכר פה קודם, הוא פקח את עיניי לקרוא ולהתרשם מניתוחיו ההיסטוריים של אוסוולד שפנגלר, שספרו שקיעת המערב הביא לו פרסום רב בגרמניה אחרי מלחמת העולם הראשונה. כן, הוא מתאר את ה... מסביר קצת מי זה שפנגלר, כן, על כך שלכל תרבות יש מחזור חיים, יש להן ילדות, נעורים, בגרות, זקנה ומוות. והנה אני זוכר ששאלתי את אחימאיר
אם הכל צמפוי למוות בהיסטוריה, גם התרבות וההוויה היהודית, אם כך לשמה כל המאמץ הזה שלנו, של הציונות. ותשובתו הייתה מעניינת מאוד. הוא אמר, ודאי שנמות. היהדות תמות, אבל אני אינני רוצה שנמות בפרוסקורוב. פרוסקורוב הייתה העיירה שבה התחולל הפוגרום האכזרי ביותר ביהודים ב-1919, בסדרת הפוגרומים שאחרי המהפכה. בפרוסקורוב נהרגו קרוב למעלה מ-1,500 יהודים בידי הקוזאקים. בשנות ה-30 לשם פרוסקורוב היה צליל כמו שכיום יש לשם אושוויץ. לפיכך אילו נאמרו דברי אחימאיר היום, הם היו כך. כן, אנחנו נמות, היהדות תמות, אבל לא באושוויץ. נמות בדרך הטבע, בדרך ההיסטורית, כאשר תרבותנו תגיע לקיצה. תשובת אחימאיר שופכת אור על תחושה טרגית, יסודית, שהייתה בהשקפת עולמו. חרף העובדה שאהב להשתמש בביטויים דתיים, שבת קודש, עיר הקודש, הוא היה אתאיסט, והביטויים הדתיים היו אצלו במשלי משמעות לאומית פוליטית. את ההתפתחות ההיסטורית ראה במושגים פוסט-מרקסיסטיים של שפנגלר, וכך ראה גם את המאבק הציוני. לא כפי שאנו רואים אותו, אלא לגונן על העם ועל ההוויה היהודית ממוות אלים, ממוות מקרי, ולהעמיד את האומה היהודית על תרבותה בין אומות העולם. תודה. תודה רבה לפרופסור מירי אליאב פלדון. לא הזכרת את עוד דבר שהיה משותף להם, וזה נושא יהדות ברית המועצות. יהדות ברית המועצות, אבא כמובן נלחם במשטר הקומוניסטי וחזה את נפילתו, אם כי לא בחייו. ודוקטור בנימין אליאב היה פעיל בפועל למען יהודי ברית המועצות במסגרת נתיב ובמסגרת משרד החוץ, ועשה גדולות ורבות בתחום הזה. אז תודה רבה. עוד נקודה משותפת, המתו שניהם בני אותו גיל, בגיל 65. לצערנו. אוקיי. הוא היה ספרא וסייפא, סופר ופרטיזן, מראשוני תנועת החירות ומסדר ז'בוטינסקי, אשר בין השנים 1951 וכמעט עד יום מותו ב-1967, כתב יומן מפורט, 97, כתב יומן מפורט המתפרס על פני 25,000 עמודים ו-108 מחברות. זהו חיים לזר ליטאי, זכרו לברכה, אשר יומנו מנציח מנקודת מבט אישית את כל האירועים בחיי המדינה והתנועה, וכל האירועים בהם היה מעורב. ביתו ונכדתו, דוקטור שרה אוסצקי לזר ודוקטור דניאלה אוסצקי שטרן, תורכות על המסמך האדיר הזה, סורקות את עמודיו, מקלידות את מילותיו, מפענחות את הדורש פענוח והסבר. לאן זה יוביל עדיין קשה לדעת, אבל לכבוד ערב זה, שרה, שהיא חברת הוועדה האקדמית של המכון, הכינה הרצאה קצרה על אבא אחימאיר כמשתקף ביומני אביה חיים לזר. ליטאי, בבקשה. תודה רבה, ערב טוב. אבי חיים לזר הכיר את אחימאיר לראשונה, כשאחימאיר ביקר בפוני ויטליטה ב-1938, כשהמשפחה הייתה באירופה עם יעקב התינוק, הצליחו לצאת ממש ברגע האחרון, וכנראה שאחימאיר סייר ופגש אנשי ביתר בערים שונות. אבי הצטרף לביתר בגיל 10, אחרי שהוא שמע את ז'בוטינסקי מדבר בפוניביל, ונשאר ביתרי בכל הווייתו ונשמתו עד אחרון ימיו, בניגוד לאחרים, כולל אני. הוא מספר על ביקור אחימאיר בפוניביל. הוא אומר, אנשי ביתר ארגנו לו הופעה בפני יהדות העיר, כל הסלטה ושמנה של יהדות פוניביל הגיעו, ואז אחימאיר עמד בפניהם על הבימה, הסיר את משקפיו, הביט בהם במבט חודר, הרים את אצבעו ואמר, אתם טיפשים, אתם מחוסרי הבנה, אתם אינכם מסוגלים לראות את הנולד, למה אתם יושבים כאן? קומו כאיש אחד ועלו לארץ, עזבו את הגולה הארורה, כי כאן סופכם אבדון, ב-38.
לחס רחס עבר בין הקהל, אלבון כזה. איך הוא מעז להטיח דברים כאלה ולקרוא לקהל טיפסים, קהל ששילם עבור הכרטיסים מחיר כה גבוה כדי לשמוע אותו. מישהו מן השורות הראשונות קם ועזב באופן הפגנתי את האולם, ואנו אנשי ביתר התביישנו. אלו בושות וחרפות הוא גרם לנו. איך נוכל כעת לעמוד ולפנות ולדבר אל הקהל בעירנו? אחרי אותה הופעה טראומטית, אחי מאיר ישב עם חניכי ביתר לילה שלם ושוחחו, ואין לי זמן, יוסי קיצר אותי מאוד לספר לכם על מה הם דיברו, אבל בין השאר אחי מאיר אמר להם שהמדינה היהודית תקום על 10,000 גופות של צעירים יהודים. בלי שנקריב את עצמנו, המדינה לא תקום. ואכן, כותב לזר שנים רבות אחר כך, הבין האיש יותר ממישהו אחר, וידע האיש איך זוכים בעצמאות ובמולדת ובמלכות. ידע האיש לקח היסטורי מהו והתפתחות היסטורית מהו. עברו שנים, אבי לא עלה לארץ, לא שעה להצעת אחי מאיר ב-38, עבר את מוראות השואה, הגיע לארץ ופגש את אחי מאיר לימים, והמשפחות היו מאוד מיודדות. כמו שיוסי הזכיר, ביומן שלו הוא כותב הרבה אנקדוטות והרבה סיפורים על המפגשים ביניהם, על השיחות ביניהם, שאני ממש על רגל אחת אזכיר כמה מהם. בשנת 52 הם נפגשו בסנטוריום בערי ירושלים. מי שמהדור שלי זוכר, הורים, אבות, לא אמהות, שרצו קצת חופש, יצאו לבתי הבראה, השאירו את האישה והילדים בבית, בייחוד אלה שכתבו. הדירות היו קטנות, אנחנו גרנו בדירת חדר, איפה הוא יכול היה לכתוב. אז באופן לגמרי מקרי, נפגשו בסנטוריום בערי ירושלים, מנחם בגין שעבד על ספרו, על התיקונים האחרונים ללילות לבנים, חיים לזר שעבד על ספרו מבצר אקו, אבא אחי מאיר, שלמה סקולסקי המשורר, ושלום רוזנפלד העיתונאי ממערי. במשך היום כל אחד עבד בחדרו, ובערב היו נפגשים לארוחת ערב ולשיחות. על מה לא דובר בינינו, כתב לזר ביומנו. על פוליטיקה, התנועה, ענייני היישוב, הקואליציה החדשה, עיתונות וספרות, ועוד כהנה וכהנה. מצטט מה שאבא אחי מאיר סיפה. הוא ביקה את הירידה האינטלקטואלית והמוסרית של כל המפלגות ובייחוד של תנועתנו, אשר הייתה התנועה האינטליגנטית ביותר והעשירה ביותר בכוחות אינטלקטואליים ובגלריית המנהיגים הגדולים שלה, ולא עוד. את ירידת עיתון חירות, שימו לב, בשנת 52, ייחסנו כולנו לעובדה שהירידה החלה בשעה שרצו לכפות על העיתונאים והכתבים צנזורה אידיאולוגית. בקו מפלגתי שאינו הולם למסורת של חופש הדעה והכתיבה. בסוף כותב לזר, בכל השיחות עם אבא אחי מאיר, הוא מתבלט כתלמיד חכם עמוק ובעל השכלה וידיעות רבות כמעיין המתגבר. ב-57 הוא כותב ביומנו על פגישה מקרית ברחוב עם אחי מאיר, שניהם עמדו ושוחחו על גורלם המר של סופרים שאינם זוכים להערכה ולתגמול על עבודתם, לעומת פוליטיקאים שמקבלים במה בתקשורת. מה חדש? ואז אבא השיב לו, את מי אנחנו זוכרים? את מפו, ליליאנבלום, מנדלה, שלום הלחם, או את העסקנים של אותה תקופה, הברון גינזבורג, פול יעקב ודומם. שאל כל צעיר וצעירה אם שמעו את שמות העסקנים האלה. ומה טעם יש בעסקנות ששנותיה ארוכות כחיי הקיקיון של יונה? אין לנו לקנא באף אחד מהעסקנים. נהיה שמחים בחלקנו ונמשיך ליצור למען חיי עולם. ככה ברחוב הם דיברו על זה. על האבל הגדול על פטירתו של אחי מאיר, כתב לזר ביוני 62. ושוב הונחתה מכה כבדה ומחריבה מאוד על התנועה הלאומית,
עם פטירתו הפתאומית של דוקטור אבא אחי מאיר ז"ל. אינני ראוי לספר בגדולתו של אדם זה, האדם שראש ביתר זאב ז'בוטינסקי כינה הוא מורי ורבי. כי אכן גדול היה האיש, גדול בתורה, בחוכמה, במדע, בעומק וברוחב, צנה מלא ספרה, סל מלא ספרים. גדול במידות, בלבו הטוב, ביושרו קיריו, ובנאמנותו ובמסירותו ללא גבול וללא קץ ורעיון התחייה הלאומית. על מזבח רעיון זה הקריב את מיטב כוחו ועונו ומרצו, והרבה משנותיו בבתי כלא. המורד והלוחם, המורה והוגה הדעות, האדם והחבר. בכל אלה ועוד תכונות תרומיות אחרות, התברך האדם הזה שכל ימיו נרדף ומעונה ומושמץ על ידי שליטי היישוב וגם על ידי תנועתו. לאבא ז"ל אין תחליף, ומי יודע מתי יקום אדם כזה וייפה את נוף הציבוריות שלנו בקסם אישיותו ובטהורו. זה הוא כתב ממש יום או יומיים אחרי פטירתו של אבא אחי מאיר. בהמשך הוא מספר ארוכות, ויוסי נתן לי את הזכות לכתוב בעריכות במאמר לאומה שיופיע בקרוב, ואז מי שמתעניין יוכל לקרוא. עכשיו אני רק אגיד כמה דברים ממש קצרים. הוא מספר איך אנשי דגניה מררו את חייה של בלומה, אחותו של אחי מאיר שכבר הוזכרה כאן, לא נתנו לה הוצאות נסיעה כדי לנסוע ולבקר את אחיה ביושבו בבית הסוהר באקו. וקדיש לוז, חבר דגניה, שגדל והתחנך יחד עם אבא, הם היו מאותה עיר, נכון? היה נותן לה לאחותו בלומה כמה גרושים במחתרת, שאיש לא ידע על כך, כדי שתיסע לבקר את אבא בבית הסוהר. אך גם הוא, לוז בעצמו, לא העז לצאת בפומבי להגנתו של אבא. בהמשך הוא כותב על המצוקה של זאבה, אחותם הגדולה של יעקב ויוסי, שעד גיל 18 היא סברה שאבא אחי מאיר הוא דוד שלה, ולא ידע שהוא אביה, והיא גודלה על ידי בלומה, וילדי הקיבוץ מיררו את חייה בשל דודה הרוצח. ועוד דבר זכר אבא אחי מאיר במרירות רבה, את אנשי התנועה שלנו, שהתנועה שלא דרשה בתוקף ובהתמדה את הרהביליטציה שלו, ולא ניסתה להוכיח שהייתה זו עלילת דם שפלה נגדו. כל רקע ופוחז ופשוט אשר לא מרפרקים נעשה לראש ומנהיג, אך לא הכירו במקום הראוי ואבא בתוך התנועה. ודרך אגב, אני פותחת סוגריים, אבי היה איש מאוד נעים הליכות, מי שהכיר אותו, מחייכן ונחמד. אבל בשני מקומות הוא לא עשה הנחות לאף אחד. קודם כל ביומנים שלו הוא כתב כל מה שהוא חושב על כולם, ולכן לקח לי 20 שנה רק להתחיל לחשוב אם לפרסם אותה. והמקום השני זה במאבק הנחרץ והבלתי מתפשר שלו נגד השילומים ונגד היחסים עם גרמניה, שלזה הוא באמת הקדיש שנים רבות וארוכות. יש לי עוד כמה דקות? ליום השבעה של אבא אחי מאיר הופיע תוספת מיוחדת בעיתון חירות, 4 עמודים מוקדשים לזכרו. בשיחה שהייתה ללזר עם חבר, למחרת אותו היום שאל החבר, נשאלת השאלה, מדוע לא השמיעו את כל הדברים האלה בחייו? מדוע צריך היה אבא לעת זקנתו להיטלטל לירושלים לעבודה באנציקלופדיה? בימות החום בקיץ הלוהט, בימות החורף בקור ובתחב, אכן תנועה אוכלת חבריה ומנהיגיה היא התנועה שלנו. אך במלאת 30 לפטירתו התקיימה ההזכרה בבית סוקולוב, וקהל רב מאוד מילא את האולם, את המעברים ואת הפרוסדור. קהל שרק לעתים רחוקות מתאסף כמוהו, אנשי התנועה מכל הדורות, מי שהיו, מי שאינם עוד היום, אינטליגנציה ופשוטי העם, כולם באו לחלוק כבוד לאדם אשר בתחילת שנות ה-30 הפך לאגדה, ושמעו הגיע לפינות הנידחות ביותר של הגולה וברחבי תבל.
הקהל שהתאסף הוכיח מה עמוק בלב אנשי התנועה חדר אבא ומה רבה הייתה אהדה אליו. ושוב כעבור שנה עצרת זיכרון בבית סוקולוב, שוב האולם מלא מפה לפה אחרי שנה, ולזר מפרט את דברי הנועמים בקצרה. שמואל תמיר נשא נאום גדול ויפה, בנוי להפליא, והקסים את כל שומעיו. הוא עמד על אהבותיו של אבא, אהבת המולדת, אהבת העם, יושר והצדק, וגם על שנאותיו של אבא. לדבריו, נפצע ליבו של אבא אחי מאיר מאז ימי עלילת הדם, וזו הייתה הסיבה האמיתית למותו. אייזיק רמבה, עורך עיתון חירות במשך שנים, עמד על השקפת עולמו של המנוח כהוגה דעות, היסטוריון, סופר ועיתונאי ומעצבה של המחשבה הלאומית. לדעתו של רמבה, יש פה משהו נבואי, לא ישכח המנוח. ובוודאי לא בדור הזה, וייתכן שגם בדורות הבאים ייזכר. בסיכום, היה זה ערב מכובד מאוד, כיאה לכבודו של המנוח הגדול והדגול. סיום, הוא כותב על ההתארגנות של הוועד למען הוצאת כתביו של אבא אחי מאיר. דבר שקצת התעכב, ואז בשנת 66, ב-12 במאי, התקיימה באולם הגדול של בית ז'בוטינסקי ברמת גן מסיבה רבת משתתפים ליד שולחנות ערוכים לכבוד הופעת הספר הראשון מסדרה של 10 ספרים מתוכננים של כתבי אבא אחי מאיר. הייתה זו מסיבה יפה ומרשימה, אך נדמה לי, ככה הוא כותב, שבחירת החומר לקרח הראשון, שהוא גם הקרח הייצוגי רפרזנטטיבי, לא הייתה טובה ומוצלחת. הספר מתחיל בפסקה, הציונות היא תנועה בלתי מוסרית. ואם כי אחר כך באים הפירושים, הרי הרושם נשאר מדכא, ובוודאי לא צריך היה לפתוח את הסדרה כולה בפסקה זו, אני צריך לדבר על זה עם זלמן לוינברג. לא הזכרנו פה את זלמן לוינברג, ידיד גדול של אבא אחי מאיר, שכן שלו, ידיד גדול של הוריי, שהיה... מה? לא, אני אומרת, לא הזכרנו אותו, ואני מרגישה צורך להזכיר אותו, כי הוא גם היה הכוח הדוחף, אם אתה יודע, להוצאת הכתבים. חיים לזר המשיך לזכור את אבא אחי מאיר עד אחרון ימיו. מהדברים המעטים שהבאתי לכם, יכולתם להבין כמה גדולה הייתה הערכתו והרצתו לאיש, ואם יותר לי לשפוט, גם אהבתו. הם חלקו אידאות וחלומות משותפים, על שניהם ניתן לומר ששילבו ספרה וסייפה, ואני מודה על ההזדמנות להעלות את זכרם כאן. תודה רבה. תודה רבה לדוקטור שרה אוסצקי לזר. צריך הזכרת את קדיש לוז, אז צריך רק להזכיר שקדיש לוז, כשהוא היה חבר כנסת, בא כאן לבניין הזה כשיצא מפה הלווייתו של אבא, והשתתף בהלווייתו של אבא עד... עד שהמסע הלוויה הגיע לנחלת יצחק. תודה רבה, שרה. השבוע אנחנו מציינים עוד יום הולדת. דוקטור נתן ברון הגיע בתחילת השבוע לגבורות. מזל טוב, נתן. נתן הוא ההיסטוריון של מערכת המשפט הישראלית, בטרם קום המדינה ולאחריה, פרסם על כך כמה ספרים חשובים ביותר וגם מאמרים. מחקריו בתחום זה הם פורצי דרך וחושפים את בתי המשפט ושופטי ישראל בתפקודם ובשיקוליהם, והדברים אינם פשוטים. הערב הוא מופיע כבנו של עקיבא ברון, זיכרונו לברכה, ממקימי הסתדרות העובדים הלאומית. בין ה-80 עד 120 נתן, ידבר איפה על בין ה-120 שהלך לעולמו בין 65 בלבד. בבקשה, דוקטור ברון. ערב טוב. מזמן לא ראיתי מכון ז'בוטינסקי כל כך הרבה אנשים. זה מאוד, ממש יפה ומיוחד במינו. כמו באספות ששרה תיארה מקודם. כן. כאשר יוסי צלצל אליי ושאל אותי אם אני רוצה להשתתף בערב הזה, שאלתי אותו מה יהיה האופי של הערב, אז הוא אמר לי שכמה בנים של ידידים של אבא אחי מאיר ידברו על היחסים בין האבא שלהם ואבא אחי מאיר עצמו.
ועלו במוחי מיד שני רעיונות. אחד, קודם כל שזה דבר מאוד מאוד יפה, אבא ואבא, זה רעיון מוצלח מאוד. ושניים, התחלתי לשאול את עצמי, האם באמת אבא שלי ואבא אחימאיר היו ידידים? זו שאלה, כי אני, למשל, לא ראיתי אף פעם את אבא אחימאיר בבית שלנו. אני לא חושב שאנחנו ביקרנו אי פעם בבית של אבא אחימאיר. אני זוכר שבררתי עם יוסי מתי הם נכנסו לגור שם בשיכון ותיקים, אז בראשית שנות ה-50. אני זוכר שבטח הייתי אז בשישית או בשביעית, אבא שלי לקח אותי והלכנו ברגל לטייל מהבית שלנו ברחוב ברנר 1 עד שיכון ותיקים, וביקרנו שם את אורי צבי, בבית של אורי צבי, ויוחנן בדר. אני לא חושב שביקרנו אצל אבא אחימאיר בבית, לא ביקרנו אצל אבא אחימאיר בבית, לכן אני לא בטוח שהם היו מה שקוראים אצלנו ידידי נפש אולי, או משהו כזה, כמו שהוא היה עם אנשים אחרים. אני גם חושב, אני לא הכרתי את אחימאיר, מלבד פגישה אחת קצרה מאוד שהייתה לי איתו, שתכף אני אספר עליה, אני גם חושב שהוא לא היה אדם שמתיידד בקלות, כך נדמה לי, גם כן זה פסיכולוגיה בגרוש כזו, לעומת אבי שהיה מאוד איש רעים להתרועע, כל פגישה שלו עם אנשים היו חיבוקים ונשיקות וצחוקים ודברים כאלה, אבל בכל זאת היה ביניהם קשר ונקודות מפגש מאוד מאוד חשובות ומאוד מעניינות. אני רוצה רק להגיד שבריכוזים של הרוויזיוניסטים הוותיקים, למשל, אני לא יודע אם יש פה אנשים שזוכרים את עניין קפה ולד. אתם זוכרים את קפה ולד? קפה ולד היה בית קפה בין רחוב מזה לרחוב מונטיפיורי. ושם כל ערב בשעה 5 היו נפגשים כל הרוויזיוניסטים הוותיקים, ורבים וצועקים ומדברים, ובדרך כלל משתתף שם אורי צבי ואנשים אחרים. אני הייתי בא לשם לפעמים לראות את המהומה, ואני לא זוכר אף פעם, לא זוכר שראיתי שם את אבא אחימאיר. גם אני לא יודע אם הוא היה חבר במסדר ז'בוטינסקי, אני חושב שהוא לא היה חבר במסדר ז'בוטינסקי. יש לי הרגשה, תתקנו אותי אם אני טועה, שהוא לא היה איש רעים להתרועע, הוא היה איש הגות, איש מחשבה בתחומים האלה. היו בין אבא שלי ואבא אחימאיר שלוש נקודות מפגש מאוד חשובות ואינטנסיביות. הנקודת המפגש הראשונה הייתה בזמן משפט ארלוזורוב. אחימאיר היה מבוגר מאבי ב-12 שנה, בדיוק כמו שאני שומע שלובוצקי אליאב היה. וזה הפרש גדול, אבי בזמן משפט ארלוזורוב היה בן 24, אחימאיר היה בן 36, זה הבדל רציני, אבל אבי, משום מה, הוא היה כבר מזכיר ארגון עובדי הצוהר וביתר, ועמד להתמנות למזכיר הסתדרות עובדים לאומית, הוא התגייס 24 שעות ביממה למען העניין הזה, נצמד לסנגור הורס סמיואל, נסע איתו ברחבי הארץ, ובפלסטיין פוסט הופיעה ידיעה שאתמול בערב נעצר עקיבא ברון מפעילי הרוויזיוניסטים בתל אביב, באשמה איזושהי שאני כבר לא זוכר, אבל מיסטר ברון, הרי הם שם כתבו תמיד מיסטר ברון הביא אליבי טוב, כי הוא נסע עם העורך דין סמואל לירושלים כדי להכין את ההכנות למשפט או להתדיין בקשר לערעור במשפט, וכך אבא שלי שוחרר. אחימאיר כתב על אבא שלי כמה פעמים בספרים שלו, וכל פעם שהוא כתב, הוא כתב יפה מאוד. אני לא יכול להימנע מזה, כי אני נצר למשפחה, וזה רוצה להגיד ש... אליאב לובוצקי כתב על אבא שלי בצורה לא יפה, ובצורה קצת מזלזלת, והוא כתב שאי אפשר להאמין לו וכל מיני דברים כאלה, ולדעתי זה נובע מההבדל במושגים של ידידות במה שאנחנו יודעים היום לבין מה
חשבו אז או מה שהרגישו אז. היום, כל החברים שלי, אפשר להגיד 90% מהחברים שלי, הם שמאלנים. וככה זה צעקות, צרחות וחברים. הייתה באמת מסיבת יום הולדת, הייתה לי, עשו לי מסיבה נהדרת יום הולדת, היו הרבה מאוד אנשים, והנכדים שלי, שהם גם כן כנראה נצר, הם לא בהשקפות האלה, אבל הם גם כן נצר לרוויזיוניסטים, דיברו בצורה מאוד מאוד חמודה, ואפשר להגיד ירדו עליי. ככה עקצו אותי, הנכד שלי אמר, איך אפשר שאדם אינטליגנטי אוהב את מירי רגב. היו תשואות בקהל, אנשים קמו ומחאו כפיים, והנכדה שלי אמרה שאני פרסמתי איזה מאמר על הצהרת בלפור, שלדעתי כל ההסברים ההיסטוריים לא נכונים, שם הייתה איזה פרשת אהבים שסילקה את ראש הממשלה, ואני מאמין בדבר הזה, אני נתתי הרצאה פעם ששרה הייתה אחת המארגנות שלה, ונכדתי בת ה-16, ממרום גילה וממרום הבנתה, אמרה שלדעתה המאמר מופרך. ואז בריכוזים השמאלנים של המסיבה קמו תשואות איומות, וכולם קמו וזהו. בקיצור, אצלנו ידידות זה ידידות, חברות וככה. אצלם הידידות הייתה מאוד עמוקה, ואם אתה לא בהשקפה שלי אז אנחנו לא ידידים, ונותקו יחסים. אבא שלי היה ידיד נפש של שמואל מרלי, הם גדלו יחד בקישינב. אבא שלי, יש לי מכתב ממנו שהוא אומר לאמא שלי, אני נמצא בוורשה, מרלין בווילנה, אני צריך לנסוע 24 שעות ויש לו רק שעתיים ואני חייב לדבר איתו. לא על ענייני התנועה הרוויזיוניסטית, לדבר עליהם, על עצמם. והוא נוסע לילה שלם, חוזר לילה שלם, ככה זה היה פעם. היום זה אחרת. שלוש נקודות למפגש. אחת, אמרתי לכם משפט ארלוזורוב, ובאמת ארלוזורוב, אחימאיר נותן לאבא שלי מחמאות גדולות מאוד על החלק שלו בעניין הזה. השניים, כבר מירי הזכירה את זה, המאסר באקו, שבאמת ישבה שם כל הצמרת הרוויזיוניסטית. לי יש זיכרונות נהדרים מאז, כי אני נולדתי בדיוק אז, תוך כדי שהם יושבים בכלא. אבא שלי לא היה בברית שלי. אני ביום הולדת אמרתי, הראו תמונה של הברית שלי, בונפלד. אתם זוכרים שהיה אחד כזה בונפלד? לא מכירים, אנשים לא מכירים. בונפלד היה סנדק כנראה או משהו כזה, ואמרתי שאתם רואים את הצרור הזה של הלבן עם החיתולים והדברים, זה אני שם שוכב ומחכה שהמוהל זה, אבל בטח פתחתי את העיניים ושאלתי איפה אבא שלי? למה אבא שלי איננו פה? אבל הסבירו לי שהוא בבית סוהר, והוא שם יושב, ואבא שלי סיפר, בכלל אבא שלי מאוד אהב בתי סוהר. הוא ישב הרבה פעמים, אנשים פגשו אותי, אנשים פוגשים אותי ואומרים לי, אבא שלך היה נכנס לבית סוהר ואומר, תענוג, יהיה לי אוכל, יהיה לי איפה לישון, לא לדאוג, הכל בסדר גמור, וישר הוא אומר, צריך להתחיל ללמוד. מכיוון שאבא חימאיר היה שם, היה שם ארי ז'בוטינסקי ולובוצקי, והיו עוד אנשים, אז שם ארגנו קורסים כאלה באקו, ואבא שלי למד, ואפילו יש לי רשימות שהוא פרשת השבוע ודברים כאלה, הוא מאוד מאוד נהנה, והוא זוכר את הדבר הזה. נקודת מפגש שלישית הייתה באמת לא יאומן, בראשון בספטמבר 1939. אבא שלי סיפר לי שבראשון לספטמבר 1939, בשעה 4 אחרי הצהריים, היה בוורשה איזה בית קפה, אני לא יודע איזה בית קפה זה, אבל הוא אומר שהיו שם 1,000 שולחנות. כלומר, 3,000 איש היו יכולים לשבת ביחד עם מרפסות גדולות, בית קפה בלתי רגיל. המטוסים הגרמניים, זה היום הפלישה, המטוסים הגרמניים חגים מעל וורשה, ומלי גם הפציצו את וורשה, וישבו שם שלושה אנשים ליד שולחן, אורי צבי גרינברג, אבא אחימאיר ועקיבא ברון. ודיברו מה עושים, מה עושים עכשיו? אבא שלי אמר, צריך להתחיל לזוז לעבר רומניה וקונסטנצה. כולם אמרו, אנשים אחרים, למשל הזיכרונות של יוחנן בדר, לא.
היום האויב הכי גדול של הגרמנים זה הרוסים, בואו ניסע לרוסיה והם יצילו אותנו. אבא שלי הצליח לשכנע את אורי צבי, והם באמת התחילו לנסוע ברכבות, איך הם נסעו, אני לא יודע, עם קבוצה של רוויזיוניסטים, והסיפור הוא שבדרך באו שוטרים, היו בעיות עם הפספורטים, ואבא שלי אמר לאורי צבי, כנראה לא היה קשה לשכנע אותו, תתנהג כמו משוגע. ואורי צבי התחיל לפלבל בעיניו, זה סיפור אמיתי לגמרי, לפלבל בעיניו ולהניע תנועות וזה, אז השוטרים עזבו אותם, ואבא אחימאיר כותב על אבא שלי ככה. אגב, לפני איזה שנתיים, צלצלה אליי ההיסטוריונית אניטה שפירא, ואמרה לי, תשמע, אני הולכת לכתוב ביוגרפיה על אורי צבי. אמרתי לה, תשמעי, דבר גדול. באמת, קודם כל הוא ראוי לביוגרפיה שנית, את הבן אדם לכתוב, את היסטוריונית, רצינית, יש לך ניסיון בביוגרפיה, תכתבי. היא אומרת, מספרים לי שאבא שלך היה מעורב בהצלה של אורי צבי מוורשה לקונסטנציה ומשם לארץ ישראל. אמרתי לה, נכון, וחיפשתי חומר ושלחתי לה, שלחתי בנשר את הקטע של אורי צבי, שאני אקריא לכם, ועוד כל מיני דברים וגם בכתב של אבא שלי, וזהו, כעבור שנה, אני מדבר איתה על עניין אחר, אני אומר לה, אניטה, מה עם הביוגרפיה? היא אומרת, ירדתי, מסובך מדי, אני צריכה לנתח שירים ודברים כאלה, היא כנראה, אתם אולי יודעים יותר, היא כנראה ירדה מהרעיון, חבל, חבל מאוד. בכל אופן, אבא אחימאיר כותב כך, אבל עמד לו לאורי צבי עקיבא ברון. כיצד הצליח עקיבא לגלות את הכתובת של אורי צבי בוורשה המופצצת והאחוזה בהלה? עקיבא שייך לסוג האנשים, הצצים אליהם במקום סכנה ומפליאים לעשות. אנשים אלה הם הראשונים להופיע במקום שריפה, הם יודעים כיצד להתנהג עם מתעלף, תובע וכדומה. בזמנים כתיקונם נחבאים האנשים האלה לכלים ואיש אינו שם לב להם. הם אינם מחזיקים טובה לעצמם ועושים מה שעושים כדבר מובן מאליו. לא הוארך כראוי תפקידו של אבא בזמן משפט, של עקיבא, בזמן משפט סטבסקי. ורק בודדים יודעים את תפקידו בהצלת אורי צבי באותם הימים הטרופים של ראשית ספטמבר 39. אז זה אני רוצה להגיד שני דברים. אחד, אני לא בטוח שאבא שלי ידע לטפל במתעלף. אבא שלי היה אדם נחמד מאוד ועליז ושמח והיו לו הרבה כישורים. היום נתנה לי שרה קטע מיומן של חיים לזר שהוא כתב הרבה על אבא שלי בהרבה מקומות והוא כותב שם ש... אבא שלי היה באיזו עיירה בפולין, ושם... בליטא. בליטא, אותו דבר. לא נורא, לא נורא. הוא היה שם, בקיצור, הרי הוא כל הזמן הסתובבו שם, וכמה פורעים נטפלו אליו, אני כבר לא זוכר בדיוק מה היה, יש לי את הקטע, תודה רבה, שרה. ואבא שלי הוריד את המעיל, התנפל עליהם וחבט בהם. לא מאמין. לא מאמין, אבא שלי לא היה, לא היה, הוא היה רב עם אנשים, הוא היה מסתכסך עם אנשים, הוא ניתק קשרים, קשרים של עשרות שנים, והוא היה קורא לזה יבסק, והוא קרא לזה יזואית, והוא היה זה, אבל מכות, אני לא מאמין שהוא היה הולך מכות. עכשיו אני רוצה להגיד לכם שאני נפגשתי עם אבא חמר פעם אחת בחיי, אני, אבא שלי עבד בבית העירייה ברחוב ביאליק שהיה. אתם זוכרים? בית העירייה. הייתי בא למשרד שלו כשהוא היה גומר את העבודה, והיינו הולכים והיינו מתיישבים בבית הקפה הידוע ברחוב ביאליק, פינת אלנבי. פעם קראו לזה, אני לא זוכר איך, אחרי זה קפה, איך? לא, לא, קפולסקי אבי מול. זה היה שלושה מלכים או משהו כזה, משהו כזה. בית קפה מאוד מפורסם, אלתרמן היה נהג לשבת שם. ואחר כך קראו לזה קפה נדמה לי פאר. היום גם כן יש שם איזושהי מסעדונת. מה? היום קוראים לזה ביאליק. קפה ביאליק. אולי ביאליק, נכון, קפה ביאליק. אז אנחנו היינו יושבים שם, הוא היה אהב לשבת בחוץ, לא בפנים, כמו בפריז, ככה על שולחנות קטנים.
וכל אדם שעבר ברחוב, שלום עקיבא, שלום זה, הוא הכיר את כולם. ואז פתאום עובר אחי מאיר. אבא שלי קם וקורא לו בשם הרוסי שלו, שאלתי את הבנים שלו, איך קראו לאבא אחי מאיר ברוסית? למשל, לאבי היה חבר מישה יחינסון, אני זוכר שהוא היה קורא לו מיכאיל בוריסוביץ', על שם האבא, בוריס היה האבא שלו, מיכאיל בוריסוביץ'. האינטרס היא שקראו לו, לאבא שלי קראו קוליה יוספוביץ', הרוסים קראו לו ככה. האינטרס היא שהיה לו איזה שם חיבה או משהו כזה ברוסית, והשם שלו, האבא היה יצחק, כן? אז יצחקוביץ' או משהו כזה. בקיצור, הם עומדים ומדברים רוסית, לא הבנתי, שמעתי רק מילה אחת שזיהיתי, סימוצ'קה. הם דיברו על סימוצ'קה, כלומר סימה ארלוזורוב, שאחי מאיר בטוח היה משוכנע כל ימי חייו שהיא רצחה את ארלוזורוב, ואל יהיה הדבר קל בעיניכם, וגם אבא שלי, אני חושב, תמך בתיאוריה הזו, שאני לא חושב שיש לה מה לסמוך, אבל אני רוצה להגיד לכם, וזה מלמד הרבה מאוד על אבא אחי מאיר, אני כותב על זה, בספר שלי, שהורס סמיואל, הסנגור, רצה לנהל משפט כמו באולד ביילי, כמו בלונדון. אבא אחי מאיר רצה שהוא יעשה משפט פוליטי. צדקו פה שאמרו, נדמה לי חיים נזר כתב, או אני לא זוכר מי, שאבא אחי מאיר היה מוכן לעלות לגרדום. אני ממש משוכנע בזה. אם היו או מוצאים אותו השם ברצח ארלוזורוב, או מכל סיבה אחרת, עולים לגרדום, הוא היה עולה לגרדום, הוא היה רבולוציונר, מהפכן, אמיתי, בנשמתו, והוא היה מוכן. הורס סמואל לא היה מוכן, מכיוון שהוא רצה לזכות אותם. הוא בריסטר אנגלי, והוא רוצה לזהות אותם. והיה קלש גדול בין אחי מאיר לבין הורס סמואל, והורס סמואל אמר לאחי מאיר, תשמע, אני מקבל הוראות רק ממיסטר ז'בוטינסקי. ומיסטר ז'בוטינסקי כתב מכתב ואמר, אני מבקש לא להתעלל באלמנה כי היא סבלה מספיק. זה הרי דבר בלתי מתקבל על הדעת במשפט פלילי. הרי משפט, בכל משפט פלילי, ואני יכול להביא לכם מאות הוכחות לזה בארץ ובחוץ, כל סרט הוליוודי עוסק בזה. האלמנה שבעלה נרצח, מיד מבררים או מוצאים שהיו לבעל גברות מסוימות ולאישה גברים מסוימים, ומיד מעלים את החשד ומסיטים את החשד מהרוצח האמיתי. זה דבר מקובל ממש במשפט, וז'בוטינסקי לא הסכים, ואחי מאיר היה מאוד מאוד מאוכזב, אבל זה היה המצב. לסיום, שב. ב-31 למאי 1954, אבא אחי מאיר כותב לאבא שלי מכתב. נשמרה גם המעטפה אצל אמא שלי ואחר כך זה אצלי, תיבת דואר 1232. מה זה? זה כנראה שכתוב ירושלים, תיבת דואר 1232, אחי מאיר, זה כנראה האנציקלופדיה העברית. כנראה זה הכתובת של האנציקלופדיה העברית. והוא כותב כך. עכשיו, זה כתב חידה. ואני יכול לדבר שעה על אומנות כתיבת המכתבים. היום לא כותבים, היום כותבים מצייצים בטוויטר, כותבים אס-אמס, אבל פעם היו כותבים מכתבים, היו כותבים טיוטות, היו חושבים על כל מכתב, כל מילה הייתה משחקת, ואחי מאיר כותב לאבא שלי מכתב. ואני, בהרצאות שלי באוניברסיטה העברית בירושלים למשל, אני לפעמים מקרין את המכתב הזה, פה אי אפשר להקרין, חבל, אני מקרין את המכתב הזה ואני שואל את הסטודנטים, מה המשמעות של הדברים שכתובים פה? אף אחד לא יודע, מלבד תמיד איזה שתי סטודנטיות דתיות שיודעות, כל האחרים לא יודעים כלום. ובכן, אבא שלי קיבל תואר מוסמך למשפטים באוניברסיטה העברית בירושלים, הוא למד בגיל 40 והתחיל ללמוד שם, זה היה קשה מאוד, ואחרי הוא גם קיבל רישיון עורך דין, עבד כעורך דין בעיריית תל אביב, ואבא אחימאיר כותב לו את המכתב הבא. שימו לב ונסו לפענח את כתב החידה.
שלום עקיבא. נתקלתי בשמחה בין מסיימי חוק לימודיהם באוניברסיטה. צרף גם את ברכתי על כך. לא רק, גילית לא רק כישרון רב, אלא גם התמדה. ובניגוד לממרה התלמודית, היית הלומד זקן, אם עדיין לא בגיל, אינך בחזקת הכותב כתב פגום, סוגריים, איני זוכר על פי הכתוב, על פי את הכתוב באבות, וגם קיימת מרכאות, וגלית למקום תורה מרכאות, וקיימת את התורה מתוך עוני. צרף גם את שמחתי להצלחתך, כל טוב אבא. הבנתם משהו? הוותיקים פה והמלומדים מבינים, אבל פה יש באמת הוכחה שאדם כזה, הוא לא היה דתי, אבא אחימאיר, נכון? הוא לא היה דתי, אבל הוא ידע ספר, והוא ידע את כתבי הקודש. בן גוריון, המאמרים הראשונים שלו בהפועל הצעיר, בשנת 1910, רצופים, פסוקים מהתלמוד, משפטים בארמית, הם ידעו. היום לא יודעים כלום. ובכן, ההסבר הוא זה. במסכת אבות, פרק ד', משנה כף, אלישע בן אבויה אומר, הלומד ילד למה הוא דומה, לדיו כתובה על נייר חדש. והלומד זקן למה הוא דומה, לדיו כתובה על נייר מחוק. אז אבא אחימאיר מתווכח עם המשפט הזה ומסביר אותו. שניים, אחרי זה באותו פרק במשנה י' ד', רבי נהוראי אומר, הווה גולה למקום תורה, ואל תאמר שהיא תבוא אחריך. והחימר אומר, אתה גלית למקום תורה, אבא שלי גר בתל אביב והוא למד בירושלים, הוא היה נוסע פעמיים בשבוע לירושלים ללמוד, וגולה. והוא הוסיף, וזה לא על סמך פסוק מסוים, הוא אומר, קיימת את התורה מתוך עוני. היו תקופות שהיינו עניים מאוד, אז לא ידעתי את זה, היום אני יודע שלגור, כמו ששמענו קודם, לגור ארבע נפשות בחדר אחד, עם שירותים בחוץ, זה נקרא עוני. היום לכל ילד יש חדר, כידוע, עם שירותים. אבל כאשר אבא שלי למד, הוא כבר עבד בעירייה, אמא שלי עבדה בקופת חולים, ככה עם חיים לזר, וככה שהחיים היו פחות או יותר בסדר, אבל עדיין אחי מאיר חשב שאבא שלי הוא חי בעוני. זה הסיפור על אבא שלי אחי מאיר, ואחי מאיר, בוא יורם, בוא יוסי, ברמת אביב ג' יש רחוב אחימאיר, רחוב גדול, ועל ידו ממש 20 מטר ממנו רחוב קטן עקיבא ברון, קרבה מוצלחת מאוד. תודה רבה נתן. כיוון שאני לא מנחה רגיל בערב הזה, אז לא עמד ליבי לקצר את דבריך. בכל אופן, אני רוצה להגיד שלא רק אבא שלך, נתן, לא רק אבא שלך לא היה בברית שלך, גם אבא שלי לא היה בברית של יעקב. רק הוא ראה את יעקב רק חודש אחרי שהוא נולד, ויעקב הקטן, בן שנה, היה עם אבא ואמא, כשהם נמלטו מוורשה, ברכבת מוורשה לים השחור והגיעו לארץ. הם היו עם אורי צבי ואבא ביחד? כן, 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 כן. כן? הם היו החבורה הזו? כן, כן. הנה, בעל הדבר יושב פה. טוב, הגענו לאחרון הדוברים. עורך דין יוסף תמיר ידבר על אביו, הפרקליט המזהיר, שמואל תמיר, זכרו לברכה, שהיה חבר הכנסת, שר המשפטים, ואלמלא הוכרע על ידי המחלה הקשה, בוודאי היה מגיע לשיאים נוספים בדרכו הציבורית והמשפטית. שמואל היה אחיינו של החבר הטוב ביותר של אבא, יוסף קצנלסון, זיכרונו לברכה, שר ההפלה של תנועת ז'בוטינסקי, עד ליום מותו, בפרוץ מלחמת העולם השנייה. אני, כמו יוסף תמיר, נושאים את שמו. ידידות מיוחדת שררה בין שמואל לאבא, בין משפחות תמיר וקצנלסון למשפחתנו. על כך אני מניח ידבר יוסף, בבקשה. משפחת אחימאיר היקרה, חברים יקרים,
ראשית, לכבוד הוא לי לעמוד פה היום ולהגיד דברים לזכרו של אבא אחימאיר. הקשר בין משפחות אחימאיר וקסנלסון לעמים תמיר נמשך כבר בחישוב מהיר, לדעתי, קרוב ל-100 שנים תמימות. זה פרק זמן ארוך מאוד וחשוב מאוד. והחברות העמוקה בין המשפחות נמשכת, שהתחילה בבוברויסק, המשיכה באוניברסיטת וינה, והגיע לשיכון ותיקים, ממשיכה עד עצם היום הזה. כאשר אני חושב על אבא אחימאיר, עולה בי מיד השיר של חנה סנש, אשרי הגפרור שנשרף והצית להבות. ולא סתם הקונוטציה הזאת עולה. סנש הייתה אולי הדוגמה העילאית, המדרגה הגבוהה ביותר של הקרבה ומסירות נפש, ולאידאל ולעם, אותם דברים אפשר להגיד גם על אבא אחימאיר. אחימאיר היה, אפשר לומר, אותו הניצוץ, הגפרור הגדול, שהוא זה שהצית את המרד, הוא זה שכבש את הנוער בשנות ה-30. לא הרבה יודעים עד כמה הדבר הזה הוא עמוק, אבל הוא היה הראשון, יחד עם אחרים ויחד עם יוסף קצנלסון, שהזכירו אותו ועוד נזכיר אותו בהמשך. למעשה הוא, אפשר לומר, אפילו קדם בעניין הזה לזאב ז'בוטינסקי במסקנתיות המובהקת שלו. ז'בוטינסקי עוד התלבט בשלב מסוים. האם ייתכן איזשהו שיתוף פעולה עם הבריטים? אבא אחימאיר בחושיו הדקים ובהבנה העמוקה שלו הבין מיד שפה יהיה מאבק פרונטלי, עיקש, ושאין ארץ בכסף נקנית. נמצא פה דודי גרינברג, הבן של אורי צבי. כמו שאמר אורי צבי, אין ארץ בכסף נקנית, היא נקנית בדם ובייסורים ובמאבק, ואין דרך אחרת. אבי, שמואל תמיר, שהיה בן לדור אחר, בפרשים גדולים יותר מהאבות של הדוברים הקודמים, חלק תפיסת עולם דומה מאוד, למרות שבאיזשהו מקום הטמפרמנט, האופי, היו שונים בתכלית. הדבר הראשון, העיקר וראשון שאפשר להגיד בעיניי על אבא אחימאיר, הוא שהוא היה מורד במלוא מובן המילה. מורד מובהק, מורד בממסד הבריטי, מורד בממסד של מפאי, מורד במנהיגות היהודית של אותה תקופה, שגם ידע למרוד בתוך תנועתו. הוא ידע להתווכח גם עם זאב ז'בוטינסקי הגדול, ויכוחים מאוד אלגנטיים, זה לא משהו שהוא בסגנון של הימים האלה. הוא ידע גם להתווכח עם בגין, שידע להיות חריף לפעמים וארסי. העריך אותו מאוד, אבל עימותים גם שם לא חסרו. הוא היה אדם עצמאי מאוד, ולא ראה את עצמו כפוף לעולם, לשום מסגרת ולשום תנאים ולשום הגבלות, אלא נאמן למצפון שלו האישי. גם שמואל תמיר, כידוע, היה מורד בדרך אחרת, במקומות אחרים. הוא היה מפקד באצ"ל בירושלים, לוחם באצ"ל, הוא מרד בבריטים במסגרת המלחמה באצ"ל, הוא מרד בשלטון של מפאי כמשפטן, במשפטים המובהקים של שורת המתנדבים, משפט קסנר, גרינוולד, למשפטנים שבינינו, והוא מרד גם בתנועתו שלו. דבר אחד שאפשר להגיד על שניהם הוא שמעולם שיקולי כדאיות ונוחות לא עמדו למול עיניהם. זה היה מאבק של תפיסת עולם, מאבק של אמונה, והם ידעו לשלם את המחירים שתכף נדבר עליהם והזכירו אותם גם קודם. אבי אמר פעם שכאשר אתה עושה דברים שאתה מאמין בהם באמונה שלמה, יש כוח מיוחד למה שאתה עושה, ויש כוח מיוחד גם למה שאתה אומר. ואלה דברים שאפיינו את אבא אחימאיר. הדבר השני זה ששניהם היו קשורים באבותות, הייתי אומר, של אהבה והערצה, שזה לא מונח שאפשר להגיד לא על אבא אחימאיר ולא על שמואל תמיר בקלות, הם לא העריצו אנשים רבים בכלל. שניהם היו קשורים באבותות האלה לדמות שקראו לה הנסיך השחור, שזה מושג שטבע אבא אחימאיר לגבי יוסף קצנלסון. יוסף היה חבר הנפש העמוק ביותר של אבא אחימאיר, וגם דמות מפתח, דמות נערצה ודמות קרובה מאוד לאבי, שהיה אז נער צעיר החושפע באופן עמוק מאוד,
מאותו ציוני לוחם, מורד, כמו אבא אחי מאיר, גבר מרשים ואיתן, ושניהם חלקו כל אחד בדרך אחרת את הדמות המיוחדת הזאת. אפשר לומר שגם אבא אחי מאיר וגם אבי, במשך שנים ארוכות מאוד, למעשה, אפשר לומר עד יום מותם, התאבלו על לכתו של יוסף קצנלסון בטרם עת, בגיל צעיר, כשהוא מת בוורשה המנועצת ב-1940, אם אינני טועה, וכבר נאמר פה שהם בחרו לקרוא לילדיהם על שמו של יוסף קצנלסון, גם אבא וגם אבי, יוסי אחי מאיר ואני. והדבר השלישי הוא ששניהם שילמו מחירים כבדים מאוד, ולמרבה הצער מתבקשים, שהולכים בדרך עד תומה באופן מובהק, שניהם שילמו מחירים כבדים מאוד על אמונתם ועל ברכם. אחי מאיר, כבר נאמר פה ונאמר רבות, נרדף על ידי הבריטים שראו בו אויב מרכזי ובצדק, ונרדף לא פחות מזה גם על ידי בן גוריון ועושה דברו באופן מתמשך ובאופן נרסי, הן בחייו והן לאחר מותו. כל המטלה הייתה קשרה כדי להניח את היד על אבא אחי מאיר. עלילת הדם שבה הוא אשם, אפשר לומר בהסתה לרצח, לא ברצח, ברצח הוא אשמו סטבסקי ורוזנבלט, עלילת הדם הזאת לא החזיקה בצד המשפטי שלה, וכבר לאחר פרשת התביעה, בשלב מוקדם מאוד, בעצם זוכה אחי מאיר, אפשר לקרוא לזה מה שקרוי בשפה המשפטית no case to answer, כלומר, כבר אחרי ראות התביעה ברור שאין פה שום קייס נגד אבא אחי מאיר. הזיכוי הברור הזה לא הפריע לאף אחד כידוע, ונמצא עד מהרה מטלה אחרת להעמיד את אבא אחי מאיר ולעצור אותו, וזה בדמות השתתפותו בארגון של, בארגון הידוע של ברית הבריונים, והוא מצא את דרכו לכלא, כבר נאמר על זה רבות, ולא נחזור על הדברים כמצוות יוסי, ונעמוד בצד הזמנים. גם את אבי, מטבע הדברים, מצא גורל דומה, גם הוא נאסר בלטרון, בקניה, בילה שנים יפות גם שם, וזה הגורל של מי שהולך בדרכו, הוא נמצא בבית האסורים, וצדק אבא אחי מאיר שאמר שזאת הדרך, אין דרך אחרת, כאשר לא משלמים מחיר, לא מגיעים לשום מקום. וגם אבי זכה לאותו מטר של קיתונות, וגם הוא זכה בשלב מסוים למעמד של אויב העם, שבעיניי זו עוד זכות גדולה באותה תקופה. עכשיו, העוול הזה שנעשה לאבא אחי מאיר, גם בחייו, ואני מדגיש, גם לאחר מותו, כי אותם אנשים שידעו להעליל, כידוע, לא הסתפקו בכך שאנשים הולכים לעולמם, וגם את עצמות זאב ז'בוטינסקי היה קשה להעלות לישראל. אותו משפט של רצח ארלוזורוב, הוא שהניע את אבי בגיל די מדהים, כשחושבים על הילדים היום, בגיל 10, להחליט שהוא יהיה לוחם צדק, הוא יהיה עורך דין, הוא ילבש את הגלימה והוא ילחם על, על, על צדק שנמנע הרבה פעמים מאותם אנשים שחלקו את תפיסת עולמו. והיו עיתונים שהמשיכו במסע ההסתה הזה גם שנים לאחר מותו של אבא אחי מאיר בשנת 62, בשנת 66, ואפילו בשנת 70, אם אינני טועה. ג'רוזלם פוסט ועיתונים אחרים, ואבי עשה מעשה באדרתו כפרקליט, ויחד עם רוזנבלט, שכבר היה אז אדם לא צעיר, הוגשו משפטי דיבה, והלכו עד הסוף עם משפטי הדיבה האלה. הלכו עד הסוף לא כדי לקבל איזשהו מתת כסף או איזושהי זכייה משפטית, אלא כדי לעשות צדק היסטורי, צדק היסטורי וצדק אישי. בראש ובראשונה עם אבא אחי מאיר וגם עם סטבסקי ורוזנבלט, ולהסיר את הכתם הזה שלא הייתה שום סיבה שהוא יהיה, ולא היה מוצדק, ולהתגונן בפניו, זה נראה כמעט היום מצחיק, כי לא היה לו שום בסיס, אבל זה בער באבי להסיר אותו מאבא אחי מאיר אחת ולתמיד. ואכן בתי המשפט קיבלו את התביעות וקבעו קביעות נחרצות, אני זוכר את הקביעה של השופט לם, שאין דבר וחצי דבר בהאשמות המכוערות בצורה מאוד בוטה. השופט לם ידע להגיד, בניגוד לשופטים אחרים, דעה מאוד נחרצת וברורה, בלי להתפשר ובלי לעגל פינות בשום צורה שהיא. לימים, שנים רבות אחר כך, ממשלת בגין עשתה מעשה ראוי וחשוב, מאוחר, אבל טוב מאוחר מאשר לעולם, והקימה ועדת חקירה ממלכתית
שתבדוק ותטהר אחת ולתמיד את שמם של סטבסקי ורוזנבלט ואחימאיר. ואני זוכר את אבי, כבר מדובר בשנת 83, אבי כבר לא היה בריא, שוקד ימים כלילות על הכנת תזכיר אב קרס עד מאוד עם כל הראיות וכל החומרים וכל הטיעונים, כמו במשפט מתחילתו ועד סופו, והוא ידע את העבודה הזאת כמו שאתם יודעים אני מניח, תזכיר אב קרס עד מאוד שמראה א', ב', ג', ד', איך אין שום קשר לא לאבא חימאיר ולא לרוזנבלט ולא לסטבסקי, וזו עלילת דם מתחילתה ועד סופה. ועדת החקירה כמובן מצאה את המתבקש מאליו, אמנם לא אמרה מי האשם, זה לא היה משפט, אבל הכתם הזה הוסר, אפשר לומר בצורה ברורה מאוד, סוף סוף אחרי שנים רבות. את אבא חימאיר אני צריך להודד לשם הגילוי הנאות והמתבקש, לא יצא לי כמובן להכיר לצערי. אני בעיקר יודע את הדברים מעדויות מפי השמועה, מעדויות מכלי שני, ממאמרים ומהספר הנסיך השחור שיוסי השכיל לערוך כל כך יפה, ושאבי תרם לו התרומה גם לא מבוטלת. אבל ראיתי קו משותף נוסף בינו לבין אבי. שניהם היו אנשים, אין חולק, בעלי ביטוי אז, אנשים חזקים, יש שחשבו שהם קשים, למרות שבעיניי יפה לעניין הזה האמירה של משורר אנגלי, שאני לא זוכר כרגע את שמו, שאמר, יש חרבות בפיהם, אבל שושנים בלבבם. אלה היו אנשים מאוד מאוד ברורים בדרכם, ובעלי אומץ אזרחי רב. אבל אנשי מוסר ומספון, באמת, יש להם גם חולשה, והחולשה היא שיש בהם רגישות, והייתי אומר שלא לומר אפילו פגיעות מסוימת. ואומנם אבא אחימאיר היה מקסימליסט, הקים את ברית הבריונים, נאבק, אמר את הדברים הברורים והבוטים ביותר, אבל יחד עם זאת היה רגיש לביקורת הארסית הזאת שהודחה בו במשך השנים. וכאשר הוא יצא בפעם האחרונה מהכלא, אני חושב שזה היה אבא אחימאיר שונה. זה היה אבא אחימאיר שיותר נטע לכיוון האינטלקטואלי, התרחק במידה מסוימת מהקו הפוליטי ומהעיסוק הפוליטי. שאלו, אני זוכר שראיתי שאלות, מדוע הוא לא המשיך באיזושהי צורה בפוליטיקה. נדמה לי שהאינטלקטואל האירופאי, המשכיל כל כך, שהכיר את התרבות הרוסית, הגרמנית, האירופאית, לעומקה ולרוחבה, ועל כל חלקיה לא היה בנוי, לא באמת בנוי לפוליטיקה, לא ניתן לציונים, אבל למי המדמנה של הפוליטיקה הישראלית ולמשחקים ולתרגילים. גם אבי, שהיה איש פוליטי מובהק, לכאורה מתאים לכללי המשחק הפוליטי, ידע להיאבק בכללים שלה, גם הוא בסופו של דבר, נקרא לזה באנדרסטייטמנט, לא מצא את מקומו בשום מסגרת פוליטית לאורך זמן, גם במסגרת שהייתה אמורה לקבל אותו ולאפשר לו לפרוס את כנפיו ולהביא לידי ביטוי את כישוריו. גם על כך נאמר. אבא חימאיר מצא את מותו בגיל צעיר, בגיל 65, גם אבי נפטר בגיל 64. אמרתי במקום אחר שאנשים שבוערים בלהבה כזאת ובמלחמות כאלה לא מאריכים ימים, למרות שחייהם, אם לבחון אותם במהותם, הם חיים מהותיים ביותר ובעלי ערך רב יותר מאשר אנשים שחיים הרבה שנים ומאריכים ימים. עם פטירתו של אבא חימאיר ישראל הפסידה את אחד האינטלקטואלים הבולטים והמרכזיים והעשירים והמקורים ביותר שהיו לה, פרט לצד האידיאולוגי שעליו כבר דיברנו לא מעט. שמו של אבא חימאיר יהיה חקוק באותיות זהב לעד בהיסטוריה של מדינת ישראל, ומי שחשב שהוא ידחק אותו לקרן זווית, טעה ובגדול. זאבה, יעקב ויוסי, אתם ראויים לכל הערכה על הדרך שבה אתם נושאים את השם המיוחד והחשוב של אבא חימאיר. ואני יכול להגיד כל אחד על פי דרכו, כל אחד על פי תפיסת עולמו, אבל אתם עושים יפה מאוד שאתם מצליחים אותו בדרך הזאת. תודה רבה. תודה רבה לעורך דין יוסף תמיר. שמואל תמיר היה בן הארץ הזאת. זה שם האוטוביוגרפיה שלו, בת שני כרכים. אתה הזכרת את הספר, הנסיך השחור, שאני ערכתי.
אבל הדוחף והמנוע מאחורי הספר הזה, הוצאת הספר הזה, היה אביכם, יוסף וליאורה, וגם בספר, באוטוביוגרפיה שלו, בין הארץ הזאת, שמואל כבר היה חולה, והוא רצה מאוד להשלים את הביוגרפיה הזאת, והוא הטיל עליי, אני הייתי אז בלשכת ראש הממשלה, והייתה לי נגישות לפרוטוקולים של ישיבות הממשלה מעבר, ואני העברתי לו את נאומיו בישיבות הממשלה שסייעו לו בכתיבת האוטוביוגרפיה הזאת, שזה באמת שני כרכים שהם עשירי תוכן ועשירי אירועים, ובמרכזם כמובן משפט קסטנר. המנכ״ל, אתה רוצה להגיד שתי מילים? מנכ״ל מכון ז'בוטינסקי, שתי מילים יגיד לפני שאני אגיד מילות סיום. גדעון מיצ'ניק, בבקשה. זה היה רמז מאוד מאוד עבה, אבל אני הבטחתי לפחות... הבנתי, אין בעיה, נסתדר. הבטחתי לפחות לאחדים שזה יהיה עד אירוע עד חצות הלילה, אז אנחנו נקצר. ראשית, מאחר שהאולם הזה צר היה מלהכיל את כל המשתתפים, אז כנראה שאנחנו נצטרך את האירוע הבא לכנס במגרש כדורגל, אבל בקשה באמת כנה להבא, כל מי שמתכוון להגיע, אנא השתדלו לעדכן אותנו מראש כדי שנוכל לארח אתכם בצורה נאותה, ועל מנת להקל עליכם, אז הקלו עלינו. אנחנו לא רק שמחים לארח אתכם, אני אישית גאה להיות חלק מהאירוע הזה. אני נמצא במכון כ-8 חודשים. אני לא הכרתי את אבא יחי מאיר, לא הכרתי הרבה מאוד מהאנשים שלא היו בדור שלי. אני גם לא הייתי מגדיר את עצמי כבן למחנה הרוויזיוניסטי. אבי, שיהיה בריא, בן ה-90 פלוס, היה פלמחניק, פלוגה ג' מאפיקים. אבל אני חושב שהבעיה העיקרית שלנו והאתגר המרכזי שלנו, האנשים שיושבים כאן ואנשים שעוסקים במורשת, זה להביא את הדברים, או לפחות את חלק מהדברים שנישאו כאן, לאנשים שמסתובבים כאן ברחוב המלך ג'ורג' וברחובות אחרים בתל אביב, ולא רק שלא שמרו על כל המונחים והשמות שהוזכרו כאן, אפילו ז'בוטינסקי והרצל ובן גוריון הם לא יודעים הם. והאתגר של כל אחד מאיתנו בדרכו לנסות ולעשות, כדי שהמורשת הזו תגיע גם לדור הצעיר, ואנחנו מאוד נשמח מכל אחד ואחת מכם לקבל רעיונות. הוזכר כאן בין השאר הנושא של הכלא, ספציפית בית הכלא המרכזי של הבריטים בירושלים, שבו בילו אסירי המחתרות, כולל אבא אחי מאיר. אנחנו בימים אלו, אנשי מכון ז'בוטינסקי, נקראנו על ידי משרד הביטחון לנסות להיות חלק מהמהלך שמשרד הביטחון מנסה להניע, מהלך מורכב ולא פשוט, שזה לא הזמן והמקום להיכנס. אבל גם יעקב וגם יוסי בתקופה האחרונה מעורבים בעשייה הזו, למען שהזיכרון של אסירי המחתרות והחיבור שלו לדור הצעיר לא ירד לטמיון. הדבר האחרון שבו אני רוצה לסיים, או הדברים האחרונים שבהם אני רוצה לסיים, זה ראשית לעדכן אתכם שב-23 בנובמבר יתקיים כאן, או במגרש כדורגל, תלוי איכן נקיים את האירוע הבא, אירוע על ביתר תל אביב, על השורשים של ביתר תל אביב, בהשתתפות דני דבורין ודמויות אחרות מההווי הביתרי הספורטיבי. הדבר הנוסף שאני רוצה לספר לכם וגם להזמין אתכם, אנחנו בימים אלו הוצאנו מהדורה מחודשת של החוברת הזו, כלבו לתלמיד, שיצאה באמצע שנות ה-20. חוברת שערך, פנקס כיס לתלמיד, שערך זאב ז'בוטינסקי. מדובר כאן הרבה על דמותו של אבא אחי מאיר, ודובר על סוגיות שונות מהתקופה. אני רוצה לקריא לכם קטע מאוד מאוד קצר מהפרק שנקרא שולחן ארוך מהחוברת הזו, ואנחנו את החוברת הזו מציעים לכם הערב במחיר מבצע של 30 שקלים. מי שירצה יוכל לרכוש אצל מגדה בכניסה. בשולחן ארוך נאמר בין השאר על נימוסי סעודה, כשהמשפט היחיד שאני אקריא כדי לסבר את האוזן,
אל תשב עד שישבה בעלת הבית, אל תקום עד שקמה בעלת הבית, ויש כאן עוד מיני מקצתי. במשפט האחרון, לאחר האין זמן שרמז לי יוסי בצורה ברורה, התופעה שדובר עליה, שחוברה לחלק מהאנשים שהוזכרו כאן, נקראת היום בישראל של 2017 שיימינג. זה שיימינג באינטרנט, זה שיימינג בדרכים אחרות, אבל בדרך מאז התקופה של המנדט הבריטי עד לדור הזה, היו גם אירועים אחרים של אנשים שנהגו בהם בצורה הזאת. אחד מהם זה פרשת טוביאנסקי, שב-1948, מסגרת 70 שנה למדינה, תציין 70 שנה להוצאתו להורג של האיש הזה, טוביאנסקי. תודה לכם, תודה למשפחת אחי מאיר וכל טוב. אתה רוצה להגיד משהו, יעקב? אה? אם אתה מרשה לי. לפני דברי הסיום שלי, יעקב אחי מאיר, בבקשה. אתם מכירים אותו. ערב טוב, אני בוודאי לא אלאה אתכם בזיכרונותיי על אבא אחי מאיר. הכרתי אותו היטב כמובן. רק מילים אחדות באמת. כאשר שמעתי את הדוברים כאן, הייתה לי היכרות מחודשת ובמובנים רבים, היכרות שלא הייתה לי בימי חייו של אבי וגם לאחר מכן. אני למדתי הרבה מאוד דברים חשובים. וכבר היו הרבה זיכרון לזכרו של אבא שלנו, אבל אני חושב שערב כזה, באמת, אני לא אומר את זה מטעמי נימוס או מטעמי כבוד, אבל באמת, מכל הלב, ערב כזה ממש לא היה כל כך לא פורמלי, כל כך אישי. עוד משהו, אני שמעתי כמה מן הדוברים, ואני בתודעתי, בזיכרוני, במוחי, אני שומע את הקולות של האנשים שדיברו עליהם. אני זוכר את קולו של דוקטור בנימין אליהו. כמובן שאני זוכר את קולו של פרופסור בן ציון נתניהו. אני קראתי את ספרו של דוקטור נתן ברון על תולדות המשפט בארץ ישראל, ששם הוא ממש מהלל ומשבח הגינותם של שופטים בריטים בתקופת המנדט. וכולי וכולי, והדברים הנחמדים שאמרה כמובן דוקטור שרה אוסצקי לבר. אבל למה ביקשתי לדבר? ביקשתי לדבר משום שרציתי לומר דברי שבח ודברי הלל לאחי היקר יוסי, שכל כך עמל על זיכרונו של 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 אבא, וכל כך עושה, וכל כך כל חייו שזורים בחייו של אבא אחי מאיר, על כל ההיבטים שלהם. וממש המפעלות של יוסי, אני כמובן שאני לא אובייקטיבי, אבל אני חושב שאני אומר דברי אמת. ואיך אומרים גם בקבוצות ביתה, כל הכבוד לך יוסי, כל הכבוד. תודה לאחי היקר. אני מבקש לסיום לקרוא דברים בשבח האכסניה שאנו נמצאים בה הערב ובכל ערבי העיון המתקיימים כאן. בשנת 1952 בביטאון מכון ז'בוטינסקי פורסמו דבריו של אבא אחי מאיר על ערכו ותפקידו של מכון ז'בוטינסקי. וכך אמר, ההיסטוריה לא רק נעשית אלא גם נכתבת. יש וההיסטוריה נכתבת למען ידע דור אחרון, ויש והיא נכתבת לצורכי תעמולה בשביל דור ראשון. כולנו יודעים כיצד נכתבת ההיסטוריה החדישה של ציון והציונות. ובכדי שההיסטוריה של היישוב ושל הציונות תיכתב למען דעת ולא לצורכי תעמולה, נוצר המוזיאון הזה. הניירות האלה לא ירשו לסלף את העובדות. התעודות האלה נאספו בשביל מעשה אבות סימן לבנים. נלמד על העתיד מן העבר. ואכן, הערב הזה, הבנות והבנים סיפרו בגאווה על מעשי האבות. אני רוצה להגיד לכם שאנחנו, בני המשפחה, אולי גם אתם, התרגשנו מאוד לשמוע את דברי הדוברים, ואני מודה לכם, אני מודה לדוקטור פיטר ברגמן,
אני מודה לדוקטור עידו נתניהו, אני מודה לפרופסור מירי אליאב פלדון, לדוקטור שרה אוסצקי לזר, לדוקטור נתן ברון ולעורך הדין יוסף תמיר, הדור החדש של הדוברים ושל היודעים. למרות שלא הכרת את אבא שלי, אתה יודע עליו מצוין ואמרת דברים כל כך נכונים, יוסף. אז באמת תודה, ואנחנו מתרגשים מאוד. כולכם מוזמנים, אם יש לכם עוד כוחות, לראות את התערוכה על אבא חימי כאן בחדר הסמוך, תערוכה שהופקה על ידי ארגון לימוד לפני שנה והוצגה לראשונה בבלרוס, וכמובן לבוא לבקר במוזיאון שהקמנו לכבודו של אבא בביתו ברמת גן. אז אני מאחל לכולכם ערב טוב וכל טוב, ותודה על בואכם ועל סבלונותכם. תודה רבה.